אני מקווה שכל התקלות נפתרו ואנחנו נוכל להתחיל את הסיור, וסיימנו עם כל הלוגיסטיקות. טוב, יאללה, מגניב, מצוין, מדהים. חברים, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים לירושלמי ומי שהגיע מרחוק. הסיור היום הוא סיור מיוחד. תראו, עמית ועמיתים מטיולים עושים הרבה סיורים, ובאמת תמיד האג'נדה היא אהבת ארץ ישראל. יש איזו אג'נדה ערכית לכל סיור וסיור. גם לסיור הזה, אני יודע שאנחנו לא בהר בשומרון או במקומות עלומים, אבל גם הסיור הזה אנחנו רואים אותו כאיזה סיור ערכי. אנחנו מנסים היום להגיע לציבור וחברה סבורה, וסך הכל לראות כמה הם יותר דומים לנו מאשר שונים, למרות שאנחנו חושבים שעולמות שונים לחלוטין. וכן יש איזה ניסיון ככה לראות, אולי להכיר. בוא נראה. אז הסיור היום באמת הוא סיור מיוחד, ואני ממש שמח שכולם הגיעו. אז שמי יוסף פייזר, אני מורה דרך. אני לומד לתואר שלישי בלימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה באוניברסיטת בר אילן. אני בדיוק מגיע מאיזה כנס ארכיאולוגים באוניברסיטה העברית. למעשה אני ירושלמי ונולדתי בשכונת נחלאות, אבל סבתי, סבתא רבא, עליה השלום, התגוררה במאה שערים. אז בעצם כל ילדותי ככה רצתי מהשוק למאה שערים, וככה השכונה שם הייתה ממש מגרש המשחקים שלי. לאט לאט הכרתי את הסמטאות, הכרתי את הדמויות, התגוררה, מי שמכיר נדבר עליו, אמרם לוי והגיורת שלו, היא ממש דירה לידו. אז ככה שם גדלתי. ולאט לאט התחלתי להוציא סיורים למאה שערים, לא קל להדריך שם, יש מקומות שנכנסים, יש מקומות שאנחנו לא נכנסים, אבל כל יום חמישי, כבר בשנתיים האחרונות, יוצאים 50 איש, פחות או יותר, כל יום חמישי לסיור. ואמרנו, הפעם נעשה משהו יותר גדול, יותר עמוני, קצת יותר גם מעמיק. כי הסיורים של ימי חמישי זה מתמקד בחיי לילה, בצ'ון, במאפיות, גם היום נבקר במאפייה. ויש שם הפתעה. חמה. לא נחמה, אולי גם נחמה אם נגיע, אבל יש הפתעה במאפייה אחרת, שלא נרגיש ימי חמישי, יש גם צ'ונט וזה, אבל היום יהיה גם מאפייה. וניפגש עם דמות צבעונית, אבל קיצונית מאוד. עם יויליש קרויס, כן, ניפגש איתו. אני אתן קצת הקדמה לפני, שנדע ככה את השפה, נדע מה אנחנו מדברים ומה מומי. מעניין, הולך להיות מעניין. ובאמת, זה, כל שיחה היא שיחה מעניינת. אבל אנחנו מתחילים, נקרא את זה בשיטת הבצל, אנחנו לא ב-0 ל-100 מגיע ל-100 שערים, משכונה לשכונה, עד שממש נגיע לאזור שנקרא 100 שערים, אז ככה בהתחלה זה אזור חרדי, אבל עדיין לא. אני כן רוצה להגיד לכם דבר מדהים. אנחנו עוד רגע נעבור את רחוב יפו, ורחוב יפו משמש כגבול. הצד אחד זה האזור היותר של השוק, האזור נחלאות, חילוני, דתי, ואנחנו עוברים גבול בלתי נראה, כמו מי שמכיר אולי בתל אביב, רחוב העלייה, צד אחד זה פלורנטין, צד שני זה נווה שאנן, צד אחד מגניב, צד שני אולי קצת פחות מגניב, ככה עולם אחר, ואנחנו באמת תוך רגע נכנסים לשכונות החרדיות של ירושלים, ורוב האנשים פחות נכנסים משם. וכמו שאמרנו, נתחיל ממקור ברוך, זיכרון מוישה, בתי ורשה, עד שממש נגיע ממש למאה שערים עצמם. אני כן חייב להגיד לכם ש-99.9% מהאנשים מקבלים אותנו בשמחה ובששון ונורא נחמד ומסקרנים, ואנחנו מסקרנים, ומצוין. יש אחוז אחד, שיש לי גם את התמונה שלו, שהוא קצת מתג'דנן, אבל חוץ מזה אני מקווה שהכל יעבור בשלום והכל נעים. רוב האנשים מאוד שמחים, בפרט שאנחנו לבושים בצורה ככה מכבדת וצנועה והכל בסדר. אז זהו. הוא מדבר עברית הרב הזה? הוא מדבר עברית. למרות שהוא במבטא יידיש, שפת אם שלו זה יידיש. מדבר עברית. לא בטוח שהוא רב, אבל הוא אדם מרתק. בכל מקרה, אם יש לכם שאלות, אז זו הזדמנות טובה. ואם לא, אז אנחנו נתחיל. מצוין. אנחנו ניכנס מהסמטה כאן. מי שרוצה מצד שמאל יכול לראות איפה שפעם היה התנור המיתולוגי. יש כאן אחד מהתנורים ש... נשאיר, נשאר משהו מה אתה חושב.
תנור השכונתי. כל ההתחלות הזאת. טוב, אני מקווה שאתם האחרונים שומעים ונחליט איזה רכב שנקלע לידיהם. טוב חברים, אני כל כך שמח על הציבור הגדול. אני אגיד את זה שוב, אני באמת מתרגש, כי באמת המפעל של עמית, אני עוד הפעם אומר, באמת זה מפעל... אוקיי. תתרכז רק... אני אתרכז. מפעל ערכי, ואני שמח שאנשים באים לראות גם דברים, באמת, האחדות העם היא כאן עניין שבאמת מחמם לי את הלב, שהרבה אנשים מתעניינים. דרך אגב, אמרנו, כל שבוע מגיעים הרבה אנשים גם חילונים לראות, וזה מאוד מחמם. טוב, התחנה הראשונה שלנו זה הבניין כאן הגדול, המשמעותי הזה. זה המרכז של חסידות גור בירושלים. יש מרכז חדש, אבל זה ככה המרכז השורשי. ולפני שאנחנו מתחילים את הסיור, אנחנו חייבים לדבר קצת מה זה חסידות, קצת חסידות, מה כל ה... מה זה כל הסיפור הזה. אז בעצם, אפשר לכתוב את זה באמת דוקטורט, אבל ככה בקצרה. חסידות זה תנועה שהתחילה במאה ה-18 באירופה, אוקראינה, הבעל שם טוב היה מייסד החסידות. ובעצם למה היא פרצה לעולם, יש לזה הרבה ויכוחים, אבל הסיבות ככה העיקריות או ככה ידועות הם תנועת ההשכלה. התחיל ככה תהליך של חילון באותה תקופה, והרבה יהודים שהם היו אולי יהודים פשוטים, סנדלרים, נפחים, לא היה להם תשובות. שהגיעו פיזיקאים, הגיעו כימאים, אנשי מדע, אמרו תקשיבו, אתם חיים להם, לכם בלה-לה-לנד, הכל זה מדע, הכל זה השכלה, ומי שלמד תורה ככה, יכול להיות שהיו לו תשובות טובות, ומי שלא, אז היה נבוך, ואנשים ככה התחילו לצאת מהדת, התבוללות וכו'. סיבה שנייה, זה ניכור. היו את הרבנים הגדולים, היו את הלמדנים, והיו את פשוטי העם, שלא כל כך ככה קיבלו, ושהגיע אדם פשוט לשאול אותם שאלות. רגע, נסיים עם ה... לא כדאי לרדת... לא, אנחנו צריכים להיכנס לכאן. עוד מעט אנחנו נכנסים כאן לבניין, ולכן... עוד רגע, עוד רגע הוא... טוב, רגע, בוא נעשה שנייה כאן את כל האוטוסטרדה הזו. בדרך כלל אף מכונית לא עוברת כאן. לא, זה לא חלום. אתה יכול לענות לו להגיד, תסביר לו איפה אנחנו? אז ככה, נמשיך בסיפור. אז מצד אחד תנועת ההשכלה, ומצד שני ניכור, שמגיע ככה יהודי פשוט לרב הגדול, והרב הגדול ככה אומר, תקשיב חביבי, אתה תתחיל ללמוד. שבוע יום זה מישהו שעוד לא הגיע, סיים תיכון, מגיע לזה פרופסור. פרופסור יגיד, תקשיב, תעשה תואר ראשון, תעשה תואר שני, דבר איתי. אז גם כאן היה ככה ניכור בין הממסד הרבני לבין פשוטי העם. עניין שלישי, הקבלה, קבלת הארי התחילה להתפשט בעולם. ופתאום ככה כל מיני רוחות אולי של תורת הסוד גם ככה רחפו. כל הסיבות האלה, בעל שם טוב והמגיד ממזריץ' ככה התחילו תנועה חדשה, תנועת החסידות. התנועה בהתחלה הייתה תנועה, נקרא איזה ככה, אולי גם איזוטרית וגם ככה מבודדת. אנשים צחקו עליהם, אמרו לי, מה אתם, אתם משונים, אתם לא ברורים. הרבה מתנגדים כאמור להם. אבל התנועה תפסה תרוצה, ואני כן חייב להדגיש אחד מהעקרונות של התנועה, עקרון תנועת החסידות, זה העניין והחיבור הצדיק. הצדיק מעין צינור, הרבה או האדמור, אדננו מורנו ורבנו, והוא ככה הגשר בין החסיד לבין השם. ככה הוא איזה מתווך כזה. מאז קמו עשרות ואולי מאות חסידויות, יש המון. חסידות גור היא החסידות הגדולה בעולם. היא הכי משמעותית, הגדולה בעולם. וכל אדמור, כל חסידות עם האג'נדה שלה. סליחה? יותר מחב"ד? יותר מחב"ד. חב"ד מוכרת כי היא מתפרסת. חסידות גור היא החסידות הגדולה בעולם. וכל אדמו"ר, יש לו את האג'נדה שלו. כל אדמו"ר מתווה את הדרך. לדוגמה, חסידות גור שמה דגש, אולי בצורה אפילו מאוד לעתים קיצונית,
על העניין שבינו לבינם. הם אומרים, אין אפוטרופוס לעריות, יש הרבה כללים ותקנות, תקנס, והעניין הזה שההפרדה בין המינים היא מאוד מאוד חמורה. לא כל החסידים הולכים ומקבלים את התקנות האלה, אבל חלקם כן. התקנות הן מאוד משמעותיות, גבר ואישה לא הולכו אחד ליד השני ברחוב, לא, הבעל לא יקרא בשם אשתו בקול רם, דברים באמת ככה במרחב הציבורי, דברים ככה מאוד מאוד קיצוניים. אבל מה שמאוד מיוחד בחסידות הזו, להבדיל מחסידות אחרות, זה היחס שלה דווקא לארץ ישראל ולציונות. ואני אקריא לכם כמה משפטים מדהימים של אחד מהאדמו"רים, שאנחנו עוד רגע נכיר אותו ככה בצורה בלתי אמצעית, רבי אברהם מרדכי אלתר, שלמעשה, אני אעשה לכם ספוילר, קבור פה. אז עוד רגע אנחנו ניכנס לקבר הצדיק, מי שרוצה, מי שכהן, תראו, יש שם גג פתוח, אבל כל כהן שעשה את החשבונות שלו. אני אגיד לכם דברים מדהימים שהאדמור מגור אמר בשנות ה-20, בביקור שלו בארץ ישראל ב-1921. דברים מדהימים. והוא אומר ככה, שהוא מגיע לארץ ישראל, הנה פחד ורחב לבבי והתענקתי מזיו כבודה של ארץ ישראל. אינני שבע רצון מאוד בריאותי, כי יכולים גם לבוא אל המנוחה ולהתענג שם בדרכי היהדות, כאשר הורינו אבותינו ואבות אבותינו, ומי אשר חננו השם יתברך בהון, יוכל בלי שום ספק למצוא שם פרנסתו במנוחה שלמה ולשמור היהדות כראוי בין מעצור. כלומר, הרבי מגור מעודד עלייה לארץ ישראל ב-1921. תקשיבו, זה דבר מדהים. הוא חוזר לאירופה בלחץ החסידים, ומגיע ל-1939 ומגיע לשואה. בשואה יש סיפור מאוד קשה של הוא כמעט נתפס, וברגע האחרון עם ככה נמצאים אולי לעתים לא כך קשרים, שוחד וכולי, צריכים להבריח אותו לארץ ישראל. אבל התמונה היא תמונה לא פשוטה, כי הוא עומד יחד עם 10 חסידים ויוצא ככה מפולניה, וכל החסידים שגור, שכנראה הגורל שלהם נקבע כבר, רואים את הרב עוזב. ותחשבו, זו תמונה לא קלה, תמונה מאוד קשה, שהרב עוזב את החסידים. יש הרבה ביקורת על העניין, אבל כך היה. הוא מגיע לארץ ישראל ב-1948, הוא נפטר אמצע מלחמת העצמאות, נפטר במאי, לקראת שבועות, מאי כבר יוני, נפטר בארץ ישראל, והוא היה אמור להיקבר, הכינו לו מערה בהר הזיתים, מערת גור, מי שמכיר. אבל הקרבות ככה, אנחנו כאן באמצע הקרבות, והוא נקבר כאן בחצר הישיבה. ולימים, הבן שלו, בשנת ה-90, מבקש גם להיקבר לידו. אז כאן בעצם קבורים שניים מהאדמו"רים של גור, וחסידי גור, במקום ללכת לרשב"י, או ללכת לקבר הארי הקדוש, או אולי במקום ללכת לכותל, אני לא יודע, מגיעים לכאן ושופכים את ליבם כאן בתוך המבנה הזה. סליחה? במקום לאומן, כן. המבנה הזה עם הבריקס האדומים הוא מבנה מיוחד, זה העתק של בית המדרש כמו שהיה בגורה בפולניה, ואני מציע לכם להיכנס, מי שכהן באמת שעשה את החשבונות. מצד ימין נכנסות הנשים והמציאו את הצד שמאל נכנסים הגברים, ושווה להיכנס, שווה להציץ, נמתין כמה דקות, שם החסידים ככה שמתפללים ככה ב... Das
מתייצבים על אחוריי, למרות שוודאי כאן חלקכם ירושלמים, אבל כאן יש שכונת חצר יפה באופן מיוחד ומאוד ככה מייצגת. יכול להיות שחלקכם מכירים את החומר, אבל אני ככה אגיד. תראו, עד 1860 כל ירושלים הייתה בתוך החומות העיר העתיקה. בערב היו סוגרים את השערים. מי שהיה מגיע לירושלים היה נתקע בחוץ והיה הולך לישון בחנה ירושלים. איפה שתיאטרון נחה, אבל אנשים פחדו, אמרו מה יש שודדים, רוצחים, ירושלמים היו ככה מאוד חששו, עד שב-1860 היציאה מהחומות, משכנות של עננים, השכונה הראשונה, מנדיפיורי, יהודה טורה, בנו את השכונה הראשונה, מוקפת חומה, ולאט לאט שכונות התחילו לצאת החוצה ולגדול, אבל השכונות היו עדיין מוקפות חומה בגלל שאנשים פחדו, זה מה שנקרא שכונת חצר. אז השכונה הראשונה הייתה משכנות שעננים, השכונה השנייה מחנה ישראל, נחלת שיבה, בית דוד, שבית הרב קוק. השכונה החמישית הייתה 100 שערים. אנחנו נגיע לשם, אבל כאן יש ככה דוגמה מייצגת לשכונת חצר. אני כן אגיד לכם אנקדוטה. גם ביפו הייתה יציאה מהחומות, אבל שם פשוט אחר כך הרסו את החומות. כי אמרו לא צריך את החומות, בירושלים השאירו את החומות. אז גם כאן, בשכונת החצר הזו, סגרו את השערים בלילה. שער כניסה כאן, שער כניסה שם, ובכל החצר היו חייבים להיות כמה דברים. אז א', בדרך כלל יש בית כנסת, תנור. למה תנור? כי בעצם תנור גם לאפיית לחם וגם פלטה של שבת. ערב שבת היו מסיקים את התנור חם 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 חם, היו טומנים את החמין, ובשבת בבוקר היו שולחים את הילד להביא את הסיר, את הצ'ון, את הסכנה, כל אחד עם העניינים. לפעמים אמרו שהיו מתבלבלים, אבל סבתא שלי הייתה מספרת שמי שהיה מטפל את התנור זה היה דווקא ערבי. שאתה למה? אמרה לי, לא יודע, יהודים לא התחשק להם. אדם לוחלף. כן, קשקש בדבר הזה. אז כל בוקר הבחור היה מגיע, היה פותח, כל אחד היה לוקח את הסיר. גם על גוי של שבת, לא? כן, גוי של... לא, היה מותר, אבל סתם, כל יהודים לא התחשק להם. עכשיו, גם בכל שכונה היה בור מים, כי בירושלים אין מים, היו את בורות המים, המרזבים, כל מרזב ככה מילא את הבור. והיו שותים, היו פותחים את הבורות, הייתה משאבה, היו שותים מהמים. אני כן יכול להגיד לכם שב-1925, שהבריטים התחילו להביא את המים לירושלים, בשנות ה-20, הביאו צינורות והביאו ברזים, אנשים לא היו כל כך שמחים לקבל את המים האלה, והעדיפו את בורות המים בהתחלה. יש ככה כל מיני סיפורים שהפגשו על פי הבאר, דיברו, צחקו, הייתה ככה איזו אווירה ירושלמית ככה מאוד שורשית ומאוד ככה נעימה. ואנשים ככה לא כך סמכו, אבל בסוף הבורות, הצינורות האלה והברזים ככה ניצחו והגיעו המים. וכולנו מכירים את הסיפור הבא שבעצם פתחו את בורות המים האלה עוד פעם אחת והבורות האלה הצילו את ירושלים. 1948, 47, 48, 48, המצור, ערבים סגרו את באבל וואד, שער הגיא, והבורות האלה בעצם הצילו את העיר, מאז הבורות האלה סגורים. וזאת השם גם שלא התפתחו, אלא הם כן רק לתשקי. וכאלה. מה שכן, לעתים בשכונות האלה ובאזורים האלה עדיין יש כאן איזה אהבה ירושלמי שאולי קצת נשכח מן העולם. וזה ממש ירושלמי. אפשר מי שככה יציץ, ומי שגם ירצה לראות את בור המים שלא מכיר, מוזמן להיכנס. יש שם אהבה ירושלמי, ילדים משחקים, נשים, גברים, מכירים אחד השני. וככה, לעתים יש כאן איזה געגועים ככה לנוסטלגיה, מה שהיה פעם. אז מי שירצה להיכנס ולראות את בור המים זה ככה באמצע החצר, והתחנה הבאה שלנו היא תהיה ממש כאן, איפה שהמדרגות. אז מי שירצה להיכנס יכול להיכנס, מי שכברה. בכל החצר כזו, תראו, בהתחלה, כאן זה מקור ברור, זו שכונת חצר בתוך מקור ברור. פעם שבנו אותם זה היו אמור להיות שכונות ככה נעימות. היום יש כתוספות בנייה פיראטיות,
וכל סוכה שנבנית לעתים לא יורדת, ושמים עליה איזה גבס וכולי. אבל אני כן אגיד לכם שמאוד מאוד יקר לגור פה. מי שרוצה לגור בירושלים צריך לשלם על זה הרבה כסף, ורוב החבר'ה שגרים פה עוזבים את ירושלים. ההגירה השלילית הכי חזקה בעיר זה הגירה חרדית. חבר'ה עוברים כאן לביתר, לאלעד, לאימנואל, הבנים של לאשדוד, לערד, ונמשיך ונמשיך. כי יקר פה, כאן כל חדר עובר את 4,000 שקל. איפה הבאר? באמצע, בורמיים, בורמיים. באמצע החצר. מי שרוצה להיכנס ולהציץ עכשיו, ומי שלא, אנחנו, התחנה הבאה תהיה כאן. זה היה הבור. ואנחנו עכשיו נמצאים, רגע חברים, אני מבין שדברים רגילים לעשות רק משהו אחד, לא יכול להציג את זה. טוב, אז מאחורה יש כאן בניין גדול, זו ישיבת השלום. ישיבת השלום של הרב בצרי, זו ישיבת מקובלים. עכשיו, אני לא יודע אם מעניין, אבל רוב הישיבות מקובלים באזור הזה, מלבד בית אל, בעיר העתיקה, בברות היהודי. עוד בירושה מדרום חתולה. טוב, אז זו ישיבת מקובלים. תראו, אין כל כך הרבה מקובלים בעולם, כן מסובך מאוד להיכנס לעולם הזה, לעתים גם לא מובלץ. אני כן יכול להגיד לכם איזו אנקדוטה, לפני שנדבר על הישיבה כאן, שבעצם החסידות כן יושבת על יסודות קבליים, ברובה, אולי ככה יותר נקרא לתורת הנפש, אבל בגדול כאן בישיבות האלה לומדים קבלה יותר א' ספרדית, אבל גם יותר מכנית. בחסידות זה ככה יותר, כן, ככה משלבים את זה, אולי מתאימים את זה. כאן באמת לומדים את זה בצורה מאוד מאוד מכנית, כמו מי שרוצה להסתכל על הכוכבים ולהולך ללמוד פיזיקה משוואות. אז כאן לומדים את המשוואות. אני כן אגיד לכם שבכל העולם אין הרבה חבר'ה שלומדים קבלה בצורה כאן כל כך רצינית, זה לא מדונה. ובאמת אומרים שקשה להיכנס לעולם הזה, כי אדם צריך להיות בוגר מספיק. אז פעם אמרו גיל 40, היום קצת הגיל אולי ירד, אבל אדם צריך להגיע לאיזו רמה מסוימת. ואחרי שככה טעמתי, ככה ביררתי וכולי, ובאמת רוב הקושי מגיע לאו דווקא מהחיים הקשים, שצחקו מלעיתים לפני הזריחה, ואיך להעמיק, ותפילת שחרית עם כוונות, ולא שעה, בערך 3 שעות. זה קשה, תפילת שחרית עם כוונות זה ארוך מאוד וכל התפילות מאוד מאוד ארוכות, אבל בעיקר החיים סביב המודעות, כל היום אתה צריך לחיות סביב מודעות מאוד מאוד גבוהה, כי ברגע שאתה מתעסק בעולמות כאלה עליונים אתה יכול ליפול לדיכאון, זה מראה שחורה, אם בטעות עשית משהו, כל אדם עובר עבירה, ואם עברת איזה עבירה אתה באמת יכול ככה ליפול לאיזה עצבות מאוד מאוד גדולה. לכן אומרים שאדם ככה צריך להיות מיושב בדעתו לפני שהוא נכנס לעולם הזה. אני כן, תראו, בגלל שזה הציבור שבוודאי מכיר ויודע, אז הסתבטתי אם להקריא לכם את 4 נכנסו הפרדס, אבל נראה לי שאתם ככה, אתם מכירים ככה, לא, אני רואה כאן חבר'ה, טוב, זה קצר, יאללה, אני אקריא, אני ככה, אני ראיתי כאן כמה, בטח חלקכם מדקלמים את זה, אבל ככה ראיתי ככה כמה, אני אקריא, סיפור קצר, סיפור ידוע מהתלמוד, 4 נכנסו הפרדס, הפרדס ראשי תיבות פשט, דרש, רמז וסוד, צור ככה נכנסו לעולם הקבלה, בקצרה מאוד, 4 נכנסו הפרדס, ואלו הם,
בן עזאי, בן זומה, אחר ורבי עקיבא. אז ארבעה ככה חכמים גדולים נכנסו לעולם הקבלה. בן עזאי הציץ ומת, נכנס ומת. בן זומה הציץ ונפגע, נפגע הכוונה ככה השתגע קצת. אחר קיצץ בנטיות, קיצץ בנטיות ממש ככה עובר לאויבי ישראל. אני ככה ניסיתי להעמיק בזה, ובאמת כל מיני כתות, דואליזם, דברים באמת ככה משונים, ורק רבי עקיבא יצא בשלום. ככה, אז מתוך ארבעה גדולים, אחד יצא בשלום. לכן ככה אומרים שמי שנכנס כאן לעניינים צריך להיכנס בזהירות. אבל בכל מקרה, אני... בכל זאת באתם לסיור, אני לא אציא אתכם בלא כלום. הרב גץ, זכר צדיק לברכה, הרב הכותל, באמת הקים יישוב בגליל העליון, שקל את בנו, ראש ישיבת המקובלים בתל, ככה אחד מהגדולים, אין מה להגיד, נפטר בשנות ה-90. לאחר פטירתו פורסם פתק שהוא היה שומר אצלו בארנק, פתק עם 14 תזכורות, ומרתק לראות מה הוא תזכיר את עצמו. עכשיו אני לא אקריא לכם את כולם, אבל אקריא לכם ככה כמה נקודות נורא מעניינות שהרב גץ ככה תזכיר את עצמו, ומבחינתי זה מרתק. אז הוא אומר כך: להיות בשמחה תמידית, פנימית וחיצונית, לא להגיד שום מילה רעה על שום אדם, לדון תמיד לקו זכות ולא להיפגע, לכבד את רעייתי במאוד מאוד, לצמצם את האכילה, להקפיד על התעמלות בכל יום, לצמצם בשיחות טלפון ולקצרן. זה הרב גץ. שעוד לא היה פלאפון. כן, לא היה פלאפון. כן, אלף, שונת 90. הוא אמר, בטלפון. טלפון, כן. זה... הוא היה היום. באמת דבר גדול, ומי שרוצה, מי שרוצה לראות את שאר הדברים, יש גם דברים יותר דתיים כמובן. טוב, חברים, אז אנחנו נמשיך, נרד למטה במדרגות וניקח ימינה. תראו חברים, אנחנו נמצאים כאן ליד ישיבת מאור התורה. במאה שערים רוב הישיבות, באופן ככה גורף, הן אשכנזיות. כאן יש ישיבה ספרדית, עכשיו זה עדיין בין הזמן, עם יום ראשון, אבל זו ישיבה ספרדית. מי שהקים אותה, הרב אברהם סלים, ולאט לאט, עוד פעם שאנחנו מתקרבים לאזור של מאה שערים, אז יותר אשכנזים. כל החסידיות הן אשכנזיות, מלבד שתי חסידיות שמקבלות ספרדים, שזה ברסלב וחב"ד. השאר פחות מקבלים ספרדים. ומה שנחמד כאן, נחמד, שבעצם מי שלומד כאן בישיבה לא צריך ללכת רחוק. יש כאן את התלמוד תורה, ואז יש את הישיבה, ואדם שמתחתן, אין לו בעיה, הוא יעבור לכולל. ואז אדם בעצם לא צריך לצאת מדלת המותב. ממש ככה כל האזור. אני כן יכול להגיד לכם שבדרך כלל, שזה לא בין הזמנים, אז הישיבה כאן ככה גועשת וככה כל ה... עובדים בכל רב. כן, כן, הברכים ככה רצינים. אתה לומד פה? לא, הוא במקום. אה? עובד פה. עובד פה. מצוין. טוב, חברים, בואו נמשיך. זכרון משה. זכרון משה. שכונה על שם התורם, כמובן משה מנטיפיורי. על שמו. יש כמה וכמה שכונות בירושלים, וידענו שבאוהל משה מי שהנציח אותו קיבל כסף, לא? נכון, זה היה עסקה, לא?
ומי שככה, הקבוצה שדחפה, בראשות דוד ילין ומיכאל חינס, אני כן אגיד לכם שהשכונה הזו נבנתה כשכונת יוקרה, ואני אקריא לכם ככה קטע מהתקנון, ואתם תבינו איפה אתם נמצאים, כי עוד רגע, שנייה, אנחנו שנייה נעמוד פה, עוד רגע אנחנו ניכנס באמת לאזור 100 שערים, ואתם תבינו את ה... אנחנו נמצאים כאן במנהטן, בניו יורק, מדהים, 100 שערים זה על האיסטר. אז אחד, התקנון של השכונה אמר כך, צריכות להיות, מדבר על המדרכות. של מה? של זיכרון משה? כן, כן, של זיכרון משה, כן. זה הייתה ממש צריכה להיות שכונה יפה. המדרכות, מדבר על המדרכות. צריכות להיות סלולות היטב ועשיות במדרון, למען לא יעמדו בהם מימי שמים. עכשיו, אתם צריכים באמת להבין שהשכונה הזו היום, יש כאן בעיות של שימור ויש כאן תוספות בנייה ובלגן, אבל יחסית היא נראית ממש טוב. כשאנחנו נגיע למאה שערים, אתם תבינו שמה, אתם תמיד שואלים אותי, מי מנקה? או למה לא מנקים? הבעיה שמה מורכבת קצת. כאן עדיין זו שכונה ככה ששמרה על איזה צביון ככה, כמו של, כמו שאמור להיות. תראו, אנחנו עכשיו לפני שמאלה, יש כאן את השטיבלך של זיכרון משה. שטיבלך ככה מאוד מפורסם וגדול. לא ככה נוכל לעמוד שמה, אז אנחנו נעקוף אותו, אנחנו פשוט נמשיך ללכת. יש שם בעיה ככה לעמוד למול השטיבל. אז אנחנו בהליכה, ניקח שמאלה וימין. שומעים אותך מבוטה. אז הנה, עכשיו אני מקווה שזה... איפה... מה פספסתם? אנחנו לא יודעים מה פספסנו. דיברנו על זיכרון משה עם המדרכות. שטיבלך, שטיבלך. אז... תסביר מה זה שטיבלך, שאלו אותי. כן, כן, אני אסביר. אני הבנתי, תראו, לפעמים אני חשבתי מה ידלג, מה לא ידלג לפי הציבור, אבל יאללה, מסביר. מה משנה, זה כיף. מסביר הכל. ראיתם מישהו הציע לנו להניח תפילין, ואתם מסתכלים על השמיים, אתם רואים? זה חסידות, זה מה שהם רוצים. זה התפילין שחורות. לא, זה רבנו תם. לא רבנו תם, אבל לא רוצים. עכשיו עוד מנחה, רבנו תם. לא, מישהו הציע מהרבה, גם מישהו הציע תפילין. טוב, לא משנה, תראו, אני הייתי עכשיו ב-770, הם מתפעלים שחרית בחצות הלילה, יש שם בלגן. הם עושים מה שהם עושים. תראו, האמת היא שזה עניין, יש עניין חסידי באמת, תפילות מאוחרות. יש אולי כמו בן שלו, שהוא עוד לא עשה כן. טוב חברים, אז אני מקווה שאני לא מקוטע, ואני מקווה ששום אוטו לא יעבור פה. אז ככה, אנחנו עכשיו עברנו ליד השטיבל של זיכרון משה. מה זה שטיבל? שטיבל בגדול זה בית קטן ביידיש, אבל... או חדר, כן. הגיע האוטו. לקהל הבא. טוב, ניתן לנו לעבור, כי בדרך כלל לא עוברות מכוניות. גם ברחוב הקודם זה היה ככה. כן, היום... אבן שואבת למכוניות. שיחות שבת. לכבודנו, לכבודנו. טוב, אז בגדול, כששאלו את סבתא שלי הפולניה, הצד השני, מה זה שטיבל? תגיד איפה שהחסידים. אבל היום זה לא ככה. היום שטיבל בעצם זה כמו, נגיד, סרט נע של מניינים. מתאספים 10 אנשים ורץ מניין. בדיוק כמו איצקוביץ', כמו בית ישראל, מאה שערים, קטמון. כל שכונה יש כזה. כן, כן, זובניק, יש כמה כאלה בארץ. יש כאלה חזקים בארץ. גם הכותל בעצם זה שטיבל אחד גדול. זה מה ש... אז בגדול, המקום הזה כאן עומד, באמת, כל הלילה. תשיבו, גם יש כאן גם עניין של קצת נייס. גם מתפעלים בשטיבל, וגם שותים איזה קפה עם החבר'ה. בשוק ארבעת המינים, אז יש כאן ארבעת המינים. בתקופה של החגים מוכרים כאן תכשיטים, כי יש מצווה לשמח את האישה, שככה מקפידים כאן מאוד. אל תסבך אותנו. כן. כן, מה? רבו, בואי, קריא את הדברים האלה אצל הרב גיא. טוב, אז... זה השטיבל של זיכרון משה, והוא ככה יחסית פעיל. אני כן יכול להגיד לכם שזה שטיבל די שקנאים. אתה לא כך נעים להיכנס כאן ולעמוד שם, זה שטיבל ככה מאוד
עכשיו, זה לגבי השטיבל, אבל אני רוצה לדבר רגע על השלט שכאן מעליי. השטיבל כאן, השטיבל ממש כאן, אנחנו עברנו. הכניסה מצד ימין. אז תראו, אני אגיד לכם ככה, השלט מעליי לא... בגדול, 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 כי יש כאן הרבה דברים, בגדול מעדיפים שלא יהיה כאן אינטרנט. כי הם אומרים, באמת כמו שאמרנו מקודם, אין אפוטרופוס לעריות, אם יש לך בטלפון, אתה תגיע למקומות שאתה לא רוצה. אני כן יכול להגיד לכם שלא מזמן ב-Ynet הרימו לי להנחתה. כי עשינו ניסוי, ונכנסו לכיתה רגילה, כיתה כללית, ואמרו לתלמידים תוציאו סמארטפונים, כמובן שכולם הוציאו, אמרו בואו נעשה תחרות, מי הראשון שיכנס לאתר לא צנוע, והראשון הרים יד תוך 30 שניות, וכל הכיתה תוך דקה כבר הייתה שם סחטה. אז אולי יש כאן משהו בעניין. בגדול, יש להם את הטלפונים הישנים של הנוקיה, הם אחלה, מחזיקים שבוע, גם הסוללה מחזיקה שבוע. אם אין לך פטיש, אתה, כן, זה כמו הלדר דוס בצבא, עושה הכל, יש את הסיכות האלה. אז כאן, אתה משתמש בטלפון, הנשים החרדיות תוקעות אותו בכיסוי ראש, וזה כמו דיבורית, וזה מדהים. עכשיו, יש להם את המטפחות, מדברות כאן... אבל... אני את יצוגת תכלית, אבל בכל מקרה אפשר לבקש מה? מי שיש לו עובד בעצולה, זה כמו הצלה, זה ככה מדה שלהם, שיש תחרות בינם לבין מדה, זקה וכו', הולך לרב, מבקש אישור ומקבל אישור אולי לטלפון רגיל. היום יש סטארט-אפ חדש, זה טלפון כשר, סמארטפון כשר, שיש בו הכל חוץ מיוטיוב, בעצם זה ווייז ווואטסאפ. הוואטסאפ כאן תפס חזק בצורה בלתי רגילה. יש קבוצות של חרדים, אתם לא יודעים מה זה ברברת. הקבוצה הכי ברברת שלכם זה... זה כלום, זה כלום. ויש שם בדיחות, מי שרוצה את הדברים, מי שרוצה, איך אני אעביר להעמיד. כן, לא, דברים באמת משעשים. וזה סמארטפון כשר, אבל אני יכול להגיד לכם שלפני שפגשנו, פגשתי אתכם, פגשתי חבר שלי חרדי בנקודת המפגש, ואמרתי שתקשר לקו המערכה. אני אשאל אותו מה קורה היום בשכונה, אם יש איזה בלגן. הפגנות, לא. אז הוא לא דיבר מילה ואמר לי אין. אמרתי, אתה יודע, אמר לי יש קו שמדברים ביידיש ובדיוק אומרים שם את הכל. אז הוא ככה תמיד ישיבה, הוא לומד במיר, ויש להם קטע, אני אומר לכם ככה מבפנים, יש להם שני טלפונים. טלפון כשר וטלפון להתקשר. אז ככה, כל כיס. אז ככה, אנחנו עכשיו נגיע למאפייה, מאפיית אביחיל, מאפייה השורשית. נעשה שם איזה אתנחתא, קיימת כאן משנות ה-30. ועוד רגע, מי שרוצה גם שירותים, יש. תלוי בדיקות עבור. אני אקח את זה ב... אז א' כאן זה, אנחנו עוד רגע ניכנס למאפייה. חס ושלום שלא יתברר ממה שאמרתי מקודם, הסמארטפון כשר וטלפון כשר והתקשר, שחס ושלום מישהו עושה משהו לא טוב באחד מהטלפונים. זה היה ככה סתם את האנקדוטה בבדיחות הדעת, חס ושלום שלא ישתמע שאני אומר על מישהו שהוא עושה משהו אחר, לא יודע. זה היה ממש בבדיחות הדעת, ובאמת אני, כל המשרד שלי. חברים, אז ככה, זה מאפיית אביחיל, מאפייה שורשית, מאפייה ירושלמית, בשנות ה-30 כאן, הם דווקא הגיעו מפולניה. זו באמת מאפייה, אחת הוותיקות בירושלים, הם הגיעו דווקא מפולניה. מה שמאוד מומלץ כאן זה הרוגע לחיים הקטנים. מדהימים, ואתם מוזמנים כל אחד מה שרוצה, אם רוצה לקנות וכולי. אנחנו נוציא לכם ככה טעימות, אני מקווה שלא נשתה להם את כל המאפייה. אני נוציא לכם טעימות, מי שרוצה חלות לשבת אולי מוקדם, אבל כדאי, כדאי להיכנס, כדאי להתרשם. הכל כאן עבודת יד, וטעים, טעים, טעים. איזה שאנחנו קונים במרוכז? כן, מי שרוצה, אנחנו גם נקנה במרוכז.
בכל מקרה, מי שרוצה שירותים יש לנו בקומה שנייה, אבל אנחנו עוד רגע נגיע למניין הקהילתי וגם שם יש שירותים. כי השירותים כאן הם קצת מסוכנים. מילה לעובדים. לעובדים, כן. מי שרוצה להיכנס, להתרשם. מפרק את הסוכר שלי. עתיק לונדון, יש כאן את ישראל, חסיד גור, אולי יגיד לנו זה שלום. יש כאן חליפות זולות, אבל מה שהכי מעניין כאן האמת היא זה הכובעים. אם מישהו ככה יזדמן לכאן, יראה כאן את המבחר הכובעים והמקבעות, זה ממש מרתק. יש פחות משלושת אלפים. תן הרתעה לכובעים. תגיד לנו. לפחות תיתן מי להגיד מה הוא אמר שהוא יהיה מוכן להראות לנו כמה כובעים. אני לא רוצה לסתום את החנות. ואני רוצה לתת לכם כבר הקדמה, כי אנחנו עוד רגע הולכים למקום הזה. אולי אנחנו נקרא. אנחנו עוד רגע נגיע למקום הזה. המנהל הקהילתי. אסון נורא. עכשיו אנחנו הולכים לשבת שם. זה לא אסון, זה מקום מצוין. אנחנו נפגוש שם את יויליש. לפני שניכנס, אני כן אתן לכם הקדמה מאיפה, מה הרקע שלו וכו'. אז אני... נראה מה המצב כאן, אני חושב ש... טוב, פשוט לקוחות. לא משנה, תראו, לגבי הכובע, אולי פעם הבאה, חבל לסתום את החנות עם לקוחות. תראה גם לי מה ההבדל בכובעים, בין הצבעים. אז הוא עושה את זה כל כך יפה, אולי בוא נראה, בוא נראה. אתה כעס אותה לבד. סוף סוף אני אגיע לראות מי שקונה כל מקבל מהמים תשאל אותו, תשאל אותו יוליש? כן. תמדון נראה לך לך. אבל אין שתה, מה? תמדון נראה לך. אני יודע, זה... אני רואה, עם ישראל שם. זה שם עושה עבודה של איפה נגיד שבוע לא קשה. זה הקשר, כן? זה המוכשר. זה להתקשה. כן. טוב, הנה, אני מביא לך. תן לו את ההגברה של מישהו, ככה חוצה. שנייה. רק אני בא שמסריטים אותי, מצלמים אותי, רק בבקשה, אני לא רוצה שזה יעבור למדיה. לא, לא רוצה כאילו פרסומת. פרסומת. אנשים אוהבים מה שאני מדבר, ואני פשוט לא רוצה... להשתחצן זה מכך. וואלה. להתייחצן, להשתחצן, זה מכך. כן, שנייה. הוא רוצה דווקא לעלות את זה לטלוויזיה. לא רוצה פרסומת אצלנו. שומעים אותי? שלום חברים יקרים, אני שמח להארח אתכם אצלנו פה בחנות לונדון. לונדון זה מותג, לא קשור למשהו מסוים, לא לעיר או זה. דרך אגב יש מותג שנקרא לונדון בלונדון עצמה. אבל אנחנו החלטנו שאמרנו החברה, זכיינות וקוראים אצלנו לונדון, מותג. קודם כל, כמו שאתם רואים אותי, מי שרואה אותי, אני חסיד גור. אפשר לראות אותי מכמה סיבות. סיבה אחת, אני מחביא את הפוד שלי למעלה. הסיבה השנייה, קצת לי קשה לראות, המכנסיים שלי זה נגד. המכנסיים שלי זה חבר בית. עכשיו, תשאלו למה אנחנו הולכים ככה, מה הסיבה?
למה אני הולך ארוך, חליפה ארוכה, אני כרגע לא הולך, אני בעבודה עם חליפה ארוכה, ולמה אחד הולך חליפה קצרה. מה ההבדל בין חרדי, אני חרדי גם, הולך לחליפה ארוכה, לעומת זאת יש חרדי שהיה חליפה קצרה. למה? אם אנחנו חרדים, הולך אותו דבר, הרי כולנו הולכים שחור לבן. למה? מה ההבדלים? יפה מאוד. הציבור בעצם הולך ושומר את מסורת עבודה. כמו... הלכו עם חליפה ארוכה, עם מדבר. אפשר לראות. האמת היא בפולין חסידי גבול הלכו עם קסקטים. זה האמת. אבל במתי שהגיעו לארץ, הולכים עם הכובעים האלה. זה נגיד גור, או שזה ברסלבס, ברסלבים נקרא לזה. פחות דברים הולכים עם הכובע הזה. למה? כי ככה... לא, באמת, בפולין לא הולכו, זה נכון מסגרתי, מכיוון שקסקט זה היה פה מדי אזור, לא מדי חובי כזה כמובן, אז החליטו שאומרים לנו בעיניים. בעצם נקרא שימור של המסורת. חליפות ארוכות, אז שאלה חליפות ארוכות. עכשיו, שאלו אותי למה הגורים, אנחנו הגורים, מחביאים את הפעולות שלנו, ולחמיאו את המסעים הנרביים, למה זה בעצם? סיבה אחת פשוטה, אנחנו חיינו בפולין, היינו ביחד עם גויים, אנטישמים, שרצו להרוג אותנו, כמו שהיה בשואה בעצם. עכשיו, בשביל להסתיר את יהדותנו, אנחנו היינו חייבים לא לבליט את עצמנו כמו שאנחנו יכולים פה היום להבליט, וטיפ-טיפה לעשות את עצמנו. זה הפעות, זקן, הרי גם באסלאם רגילים זקן, זקן אין בעיה. הדבר היחיד שהיה הבעיה זה היה, כמו שראינו בתמונות בשואה, לא ראינו שזה כושרים סכימים, ראינו שכושרים פאות, למה? כי הפאות זה היה הבולט של היהוד, של היהדות בעצם. שבדי החביאו אותם, זה כאילו לא רואים אותם. זה נקבע להסביר לך למה. עכשיו, המכסה בגרביים, אז למה עושים במכסה בגרביים שזה כן מבליט? מכיוון שזה למטה... מכסה לא חונאי. אף אחד לא חונאי. חוץ מאיזשהו יהודים חרדים, שיכולת מעיניי, למטה, חוץ מזה אף אחד לא מעיניי. זאת אומרת שאני אהיה יכול לבד לדעות אותו להגיע לחטא, אבל זה בעצם היה הסימן שלהם אם יהודי או לא יהודי. כי גם הגויים הלכו ללכת עם ג'קטים, או מעילים, בחורף, ככה זה היה בעצם הגויים. נכון. נכון, אני לא יודע למה, אבל בעיקרון הסיבה זה בעצם הסיבה, בגלל הכל. אנחנו הלכנו בגלל הראש, אנחנו בגלל החצורת. בגלל הגיל שאני יודע שהוא יהודי. זה רפא מאוד. זה עד היום, אני כל כך אוהבים. לא שככה הלכו, פעם זה בעצם הרעיון. לשמור את המסורת. וכן הלאה. עכשיו, יש לחסידים שמגיעים מהונגריה, שזה בעצם מתפשט לשתי חלקים בחסידיות. יש כאלה שהלכו לצור כזה, הוא קצת דומה לקור הגור, אבל לא בדיוק. הוא מגיע טיפה יותר צר, הוא מגיע בדרך כלל יותר גבוה, ואז הוא מוציא פחות יותר לחמניה, כמין לחמניה או כמין בוקס כזה נקרא לזה בור. זה קבוצה אחת. שזה בדרך כלל יותר ההונגרים הלטאים, ההונגרים, או האלה שלא הולכים עם הסמד. מה שלי אין, אנחנו לא מוכנים את זה. הסמד זה מה שאנחנו רואים, יש את הנמוכים יותר, את הירושלמים יותר, יש את הטיפה יותר גורים, שזה בישניס, בבז, וכל החסידות האלה. למה בדיוק אני לא יודע, אבל זה ההבדל בעצם נגור לזה. מה, שטריימר? בוא נתרגיש. אז
שואל, יש כאלה שואל. חיות מאות, נו, בקיצור. מקווה יקר. אני עובד, אשתי עובדת, אני משלב עבודה, תורה ושירות אזרחי. אני לא מסתדר, קשה, אבל שירות אזרחי. אבל לא מי, אז הייתי כמעט בתורה, אבל שירות אזרחי. מה עשית? איפה? אני בעיקרון מתנדב בזכות הצעה. בקיצור, זה הרגע שלי, אני חסידור, מעדתי באיכילוב, נשאר, תל אביב, חלוקי. גם, מי שמכיר את תל אביב, יש עדיין קהילה של גוב בתל אביב, ברחוב הצנחנים וחוב הדף היומי, שם בעצם חמותי גרה. יש שם עדיין קהילה של גוב, נעשה כמעט כל שבת שנייה שישית, אני שם. מי שרוצה לפגוש קהילה עתידים בתל אביב, אני מסכים. עכשיו, אם יש שאלה, אני יכול לענות על מה משהו? כמה זה עולה? כמה עולים המקבעות? המקבעות, יש לך סינתטי, זה לאבן. זה בדרך כלל זול באזור ה-200-300, אנחנו מתעסקים, אנחנו מכירים חנות פרטית יותר, אנחנו לא מוכרים כותרים, לא סינתטי, גם בחליפות, לא מוכרים רק פוליאסטר ומסקוטה של סינתטי, אלא אנחנו מוכרים על יקר יותר, כי זה החליפות פה לא כל כך זולות, לא ב-200-300 שקל, אנחנו מכירים אותה יקר. אנחנו מוכרים ככה, קוראים אצלנו, המחירים שלהם, זה באזור, כל דבר כזה, בהבדל, זאת אומרת, קנית זה משהו אחר, גרית זה משהו אחר, והפולנית זה משהו אחר. פלוס, מינוס, מתחיל הכוח הכי זול ב-400 שקלים, והוא מגיע עד 850. זה המקבור. כמה זמן מחליפים אותם? פולנית זה בעצם עושים אחד בנקודה, ואחר זה לפי הזמן, אחד אחד שהוא מסתק, יהיה את זה, אחד מצווה, עולה... פעם זה היה בדולרים, ואנחנו רגע לא כל כך נכיר את כל מה שלך אין לי כל זה נשמה, אין לי כרגע לא יודע שפה מחכה לנו אבל אנחנו אולי נעשה הקדמה קצרה ורק אז ניכנס נמתין רגע לכולם ונכנס ביחד. תראו לי לא להתשאר אתכם, אנחנו נכנסים 100 שערים, תגידו זה... אנחנו הולכים... אתה מסתכל על זה ככה. לא יודעים. אני מקווה שכולם פה. אני מקווה גם שכולם שומעים. אני אתן לכם הקדמה קצרה, רציתי לעשות את זה בהרחבה, אבל הוא פה ממתין לנו ואני לא רוצה לגזול מזמנו. אז אני אגיד לכם כך, בצורה מאוד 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 גדולה, ומאוד ככה רחבה. לפני, ב-1914, מה נתחיל מקודם? תנועת המזרחי, שתנועה דתית בתוך הציונות, הוקמה כבר ב-1924. ו-1914 הוקמה אגודת ישראל, שזה בעצם אגודה חרדית, היא לא דווקא ציונית. מטרתה הייתה כך, אני אקריא לכם ככה מהכתובים, שיהיה מסודר. רגע, נראה. אני אקריא לכם בדיוק את ההגדרה. בין איזה פולגו. איזה פולגו. אוקיי,
עבודת ישראל, כמובן שאפשר לדבר על זה הרבה, אבל ככה המשפט המפתח היה לפתור ברוח התורה והמצווה את כל השאלות שתעלינה יום יום על הפרק בחיי עם ישראל. זוהי אגודת ישראל. אגודת ישראל הייתה באמת ככה אגודה רצינית, אגודה גדולה. נדבר על זה אולי בהרחבה יותר מאוחר, באמת אני חייב לעשות את זה בקצרה. ובשנות ה-30 קבוצה מסוימת התפלגה מהם. והקבוצה הזו נקראת נטורי קרקע. ובשנות ה-40 התפלגה גם קבוצה שנקראת העדה החרדית. שימו לב, העדה החרדית זה לא כל החרדים, העדה החרדית היא קבוצה קטנה בתוך החרדים. נטורי קרקע היא קבוצה יותר קטנה בתוך העולם החרדי. אז אם אנחנו עושים סדר, יש את העולם החרדי בגדול, שמורכב מחסידים, מליטאים, מספרדים, מקובלים, הרבה הרבה זה ככה קבוצות. בתוך העולם החרדי יש קבוצה קטנה שנקראת העדה החרדית, בתוך העדה החרדית יש קבוצה יותר קטנה שנקראת נטורי קרקע. ויואליש הוא מנטורי קרקע. עכשיו, מה השורש העניין? למה נטורי קרקע וגם העדה החרדית לא מקבלים לא את הציונות ולא את מדינת ישראל? אז מכמה סיבות. העדה החרדית לא מקבלת, גם בגלל שזו מדינה חילונית ומחללת שבת בפרסיה, וגם בגלל שלושת השבועות. הנטורי קרתא שמים את הדגש על שלושת השבועות. מבחינתם מדינת ישראל היא מרידה בגויים, היא לעלות בחומה ולקרב את הקץ. אני אסביר לכם בהרחבה אחרי המפגש הגויילי של שלושת השבועות הללו. נתתי להסביר את זה לפני, אבל אני, כמו שאמרתי, אני לא כך רוצה בדיוק להעכב אותו. אתם יכולים, מוזמנים לשאול אותו על שלושת השבועות שהשביעו אותם ישראל, ומבחינתם אין עניין, המדינה מבחינתם זה דבר מוקצה. בתוך נטורי קרתא גם חלקילו, פלג אחד נקרא תורה ועירה, השני נקרא אוהל רחל. אחד התנגד בצורה אקטיבית, כלומר פגש עם אחמדינג'אד וחבריו, והפלג השני לא יגיד אני נגד המדינה ואני לא נפגש עם שונאי ישראל. הפלג אוהל רחל, הפלג הקיצוני, דברים נוראים, אבל הם בודדים מעטים. אז דברי איתו, דברי איתו, תשאלו אותו. זה לא איזה חלק הוא? הוא מתפלל באוהל רחל, אבל הוא יותר פרגמטי, אז אתה יכול לשאול אותו על זה, כי הוא מתפלל באוהל רחל בקבוצה הקיצונית, קיצונית, קיצונית. הוא מבחינתו, גור, הם חילונים, והעדה החרדית הם חסידניקים. אז אנחנו ניכנס, אתם יכולים לשאול אותם מה שאתם רוצים, הוא אדם מרתק. איפה חד מרתק? רובם בעדה החרדית, אבל יכול להיות שיש כאלה שלהם, רוב הסדמרים בעדה החרדית. אנחנו נדבר על האדמור מסדמר, נדבר על הדברים, אנחנו חוצים את הכביש איפה שפלטנו. שנה היה כאילו עליות של הגאון מווילנה, לעלייה של החתם הסופר. אחרי זה נגיע ל-17, נכון? של הגויים. 17 מה היה? שרד בלפור. 19. עכשיו, אז היה מי שרצה להיות בוועד הלאומי, גם של בוועד הלאומי. מי שרצה היה יכול לצאת. חתם שהוא רוצה לצאת מהוועד הלאומי. בירושלים לבד היה 7,000 יוצאים שלא היו בוועד הלאומי. הם קיבלו זכויות כמו הוועד הלאומי, אבל הם זכויות כבדת, כמו שזה התחיל. ב-23 הקימו את הרבנות הראשית, ובמקביל היישוב הישן הקים את העדה החרדית. רבנים שלא היו צריכים לדאוג לשירותי דת, שמיטה, עירובים, מעשרות, כל מה שקשור לדת. בשנים האלו היה בירושלים, הרב של הרבנים היה הרב קוק, ושל העדה החרדית היה הרב זוננפלד. הרב יששכרן זוננפלד, אני רק אתן לכם דוגמה שתהיה לכם להמשך.
הגיע לרבן שאמר לו, אתה נגד הציונים, אני נגד הציונים, בוא נלחם ביחד. אז הרבן שאמר לו, אי אפשר, למה אתה נגד היהודי שבו ואני נגד הגוי שבו. אז יש לי מלחמות. ובעצם זה עד היום אחותם. עכשיו, בשנים הראשונות, שתי הרבנים עבדו ביחד, אחרי זה היה פילוגים ביניהם, כל מיני מחלוקות, האם ללכת ככה או ללכת ככה. ובחמש שנים האחרונות, היה ממש מלחמה, אבל לא היה מלחמה כמו היום שכל אחד נגד השני, וזה היה דוגמה, היה כבר בשנים שמעט לא היה שום קשר, היה בו חולים, היה אולם שמחות, אז הרב לא נפלד ישר, הגיע לקופה, פתאום הרב קוק נכנס, והתיישב בידו, הרב לא נפלד כאן, והלך למקום אחר. אז הרב קוק אמר לו, חיים, אתה צריך לעזור בתשובה. מה לא, אתה צודק. אחרי זה נתנו סידור קידושים לרב דונפלד, הוא אמר שלא רוצה לקחת. הוא אמר, כהן את המתחוכם לפניו. היום זה לא היה כהן, אבל אז זה היה רק מלחמות. עכשיו, הצעירים של העדה החרדית, היישוב הישן, קראו לעצמם, צעירי אגודת ישראל. הם עשו משחק בפורום, זה המשחק הידוע, ששלוש בחורים ב-13 ישבו, ודענו מה לעשות עם הרב קוק, שהוא מקבל לחילונים, ואז יצא פסק, שדענו אותו לביתה. ואז בא נחם פרוש, הוא היה איזה ילד, והוא ירה בו. זה היה, אז כל ירושלים היה חמה, איך ילדים עושים משחקים כאלו וזה. חצי שנה אחרי זה נפטר, זה היה ב-33. חצי שנה אחרי זה הרב זונפלד נפטר, ושנתיים אחרי זה נפטר הרב קוק, 65. עכשיו, ולאט לאט כל הזמן היו עליות, הגיעו לארץ כל מיני עליות, וגם הגיעו חילונים. עכשיו, לא ידעו מה לעשות, היה בירושלים בכל המשפחת בלוי. זה היה אמנון בלוי שישב שליש מהחיים שלו בכלא, על הפגנות, על אדיסון, ועל הבניין שאנחנו נמצאים. או על פחות שחייה, או על שבת, כל מיני מאבקים. היה לו אח מוישה, שאנחנו טוענים שהציונים והספורטים שחזרנו מבאזל ב-47, אבל לא ניכנס לנושא אם זה כן נכון או לא נכון. עכשיו ב-35 הרבנים נפטרו, והיה חרד לזמנו רב חדש, הרב שישינסקי. השאלה מה לעשות, האם לקרב את החילונים או להתבדל מהם. אמרנו לו ימה, אנחנו צריכים להתנתק מהם, פתחנו חברה, קרא לזה חברת החיים. כתוב בתורה, הוא בחרת בחיים, התורה זה חיים. הוא עובדה חברת החיים, היה לו 18 דברים, שהוא צריכים כל יום ללמוד 3 שעות, וזה, ללכת לביצניות, כל מיני דברים. אח של המוישה הלך לבושינסקי, הוא אמר לו, תשמע אח שלי, קורא לעצמו החיים, זאת אומרת שאנחנו המתים, שהרב יגיד לו שיחליף את השם. הוא אמר, בסדר, יחליף את השם לנטורי קרתא. מה זה נטורי קרתא? נטורי הקריאה. אז אם הם נטורי קרתא, אז הם אחרי קרתא. אז מי שבלוי אמר, חבל שלא נשארתי עם השם הקודם. למה המתים אף אחד לא היה קורא לו, אבל מי אז הדביקו להם את השם אחיווי קרתא. כל המודעות שתראו ב-35 עד 43, היו בג'ימנים אחיווי קרתא, עושים את זה. זה היה, אבל כבר היה מאוחר. מי אז יש לשם הנדף הזה נטור קרתא. ב-43 היה בחירות על העדה החרדית משלות, האם נטור קרתא עם אחיווי קרתא. ואז נטור קרתא ניצרה את ה... הם שלטו על העדה החרדית. ב-48 הקימו את המדינה. אז המחריבי קרתא נכנסו לירושלים, הם חתמו הרי על מגילת העצמאות, והעדה החרדית נשארו בחוץ, הם נותנים מלחמים. מה שנשאר היום זה 10,000 משפחות, נגיד שהעדה החרדית, לא שאתם על המסך, לקרואים לזה נטור קרתא. אצלי בהגדרה נטור קרתא, אם אני מדבר עם בן אדם, זה אחד או שמנשק עם ערפאת, או שהולך לאחמד נג'אד. כאילו יש 7 אנשים, 7 בארץ, 11 בחוץ לארץ. בעדה החרדית יש 10,000 משפחות, לא לוקחים כסף מהמדינה, ביטוח לאומי, חלק גדול לקופת חולים, ולא כסף למוסדות חינוך, הכל היה עצמאי, ו-90% עובדים, 83% משלמים מיסים, לא מצביעים בבחירות, לא הולכים לצבא, לא בגלל שתקבל דיחויים וזה שלומד תורה, אבל זה כאילו חלק מהצבא, בגלל שזה שלטון... שלטון יהודי, אז אסור לעשות צבא, אז אומר לי לא עושה את זה. אתה אומר ככה, 10,000 משפחות עם חרדים. כל השאר שאתם מכירים, גור, בלז, ויז'ניץ,
כל אלה הם מסורתים מתעלם. גם בעצם כסף לוקח, שירות ומצביע, אבל מגיע לצבא, הוא אומר שהחילוני יערב, למה שאני אלך? זאת אומרת, אני רואה את החבדיקים הולכים בחנוכה בחלקים סלגניות, ופור משלוחי מנות, שיעפו, שבין ויעל לפיד הם יחלקו סלגניות, ושהחסידי חב"ד שהם מתגייסים. אבל מה, הם גם חושבים שאסור, או שהם לא רוצים באמת, הם טוענים שהם משלוח לצבא הוא פראייר. אבל מה הם עושים? אז הם חותמים לצבא, אני רכוש צה"ל, הוא מקבל תחרוי, כאילו שהוא... בעצם הוא חלק מהמדינה, הוא לא... לא כלום. עכשיו אני אביא דוגמה קטנה של ה... יש... היה בפני שבע שנים, המשטרה החליטה שאם יהיה פיגוע בעיר העתיקה, לא יהיה חניה, וזה תכירו, חניון ספרא. עכשיו הם הלכו לחברי מועצה מסורתיים, הם ביקשו מהם אישור. אז הם עשו שתי תנאים, שלא יגעו כסף, ושהשומר יהיה גוי. שבא. כן. ואז מה אתה יודע? הייתה חיילית אמרו, מה פתאום? אם אתה... אם אתם רוצים לפתוח, יש 30 חניונים פתוחים, יהיה עוד חניון פתוח. מה אתה נותן לי שור? אז יצאו להפגנה, היה איזה 15,000 איש בהפגנה, ויום שני הלכתי למפקד מחוז ירושלים, פרנקו. שאל אותי, מה אכפת לכם? אמרתי לו שמישהו מחלל שבת בפרהסיה, מוציא את עצמו מכלל ישראל, ואז נתן לו חיות, ולגלל עצמו נמחות. אומר, אם אני אפתח את קאוטה, אמרתי לו, תשמע, המסורתיים צריכים, הם צריכים מדינה עם צביון. צריכים צביון יהודי. אני אמרתי לו, אני לא צריך צביון, אני צריך יהודי. לא אכפת לי, תשמע, תעשה מה שאתה רוצה, אתם מי לפתח. אבל מה? אל תפרסם את זה. מי שאוהב, חניון פתח, כמעט. כי זה היה הסיכום, שצריך את קארטה בלי להודיע. ואז הגיע הברקת, אמר, איפה אני בתמונה? הלך עשה פרסומת שתבוא לירושלים, חניונים פתוחים, ואז שבע שנים, שש שנים הגענו בקארטה, חלק מהזמן בענבים, לא רצינו ללכת. שנה שעברה, המשטרה ביקשה, והתחילה הבעיות עם התקירות, עם הערבים, המצב הביטחוני לא טוב, כי עשיתם הפגנות. אמרנו בסדר, שנה לא הפגינו, ואז בשנה הזאת נשלחו בירושלים בערך איזה 65 חדשות שעברו. כל השש שנים שהפגינו לא נפתח שום דבר. זה היה כאן, עכשיו מתחילים שאלות, אין לכם שאלות, אה? מה מפריע לכם שזה פתוח? אה? מה זה מפריע לכם שזה פתוח בשנה? לא בעשר שבע, לא בעשר. לא, אתה אומר, לא מפריע לי, אני לא צריך, ליד הבית שלי ושם זה אותו דבר. אני כמעט כל שבת, אני פה בנביאים, אני מביא את הבתים שלהם לעוזר, ואז מגיע איזה חסיד גור, ואומר לי, חילי להשם, גיא עין, אני, רק בגלל זה אני מגיע. שהמסורתי הזה מפריע לו שאני צריך שבת, עכשיו, אני יוצא להפגין לו שמחללים שבת, או חופים גברים, או מנתחים גופות. עכשיו, הם, המסורתיים, אז יש חלק. חסידי בית מפגינים רק עם הקו שלהם, קו 10, לא נכנס בשכונה שלהם, הם צריכים ללכת עוד 3 דקות, מפגינים, שורפים אוטובוסים, הכל, בגלל ש... או חסידי גור שהם גומים בכנסת מחילונים, לרד, שום דבר, הם לא יוצא, חילונים לא מביאים את החבר'ה שלהם. כל אחד איפה, והליטאים, הם מפגינים רק כשמורידים 45 שקל מהביטוח הלאומי, פתאום הם ביטול תורה, כולם באו להפגין. כל אחד יש לו טורקרטה בלב, רק זה תלוי איפה זה מתפרד. אחד בכסף, אחד בזה. זה היה קבוצת אורבך, איפה נכנסת לתוך המלחמה? קבוצת אורבך. פלג. הם לא פה ולא שם. הם עדיין לא החליטו. הם שייכים למסורתיים. האחרון, הוא התחיל לפתוח מוסדות, לא יודעים כסף. אני מחכה לבחירות. אם הבחירות הוא יגיד שהוא יצביע, יהיה לו גם אומץ הזה, יכול להיות שהוא... אבל איפה מתאים לאנשים עם הסיפור של צה"ל? אני לא חושב שצריך להבין, לי זה לא מפריע. אני חושב שמי שלוקח כסף, מי שחלק מהמדינה, ללך לצבא. ואל תלך, לא אכפת מה אני צריך להבין בשבילו. הרי כסף אתה לוקח, בחירות, הכל אתה עושה. מה הבעיה שלך לצבא, אני תופס מישהו מהפלג, שואל אותו מה הבעיה, הוא אומר לי, צבא חילוני. אמרתי, אתה יודע מה, אתה תשים שם 2,000 חסידי גור. זה כבר לא יהיה חילוני. למה אתם לא דורשים מדינה עצמאית?
מה אתה יודע? פה הטעות שלך. אנחנו פה... אנחנו פה, הילדים שלי הם דור 11 בארץ. הם בנו להם מדינה מהשערים. אחרי זה מסביב באו החילונים, בנו להם כל מיני אוטונומיות. ביום אחד עשו מהפכה צבאית, שם המדינה מענה אוטונומיה. אבל מענה פה, זה ה... ממה אתם מתפרנסים? 90% עובדים, חרדים. עובדים במה? במה שאתה... משהו אחר. אני עובד בקייטרינג, יש חברים עובדים, מהנדסים. עכשיו, מתחילים מוקדם, נגיד 18, 19, זה כבר מאוחר. עכשיו, מי שרוצה אחרי החתונה, רוצה ללמוד מקצוע, אז עוזרים לו מהקהילה שילמד מקצוע. אבל רק הם רוצים ללמוד כדי לעבוד בזה. זאת אומרת, לא נמנע ללכת 4-5 חבר'ה ביחד, אבל בסוף הם סתם מעבירים את הזמן ולא עושים כלום. אז לומדים, לומדים 3 שנים, 4 שנים. איפה לומדים? נשים עובדות? לא. אז מי מלמד בגנים בבתי ספר שלכם? מה אתם? ההורים? חינוך בבית. יש גנים, יש... אותו דבר, כל אחד יש גן. אגב, אנחנו משלמים פחות, מי שלוקח כסף, זה גם האפסור פה. העירייה נותן 400 שקל לילד, או 800 שקל לילד יותר גדול, ואבא צריך לשלם עוד 400 שקל. אני משלם 300 שקל, והמוסד לא מקבל שקל מהמדינה, הם חיים. אני לא יודע איפה, לנו לא כל כך הרבה כסף. מצד יתר שלוש את האיסורים, לא לעלות בחומה, לא... תגיד משהו על זה. לא, זה מסובך, זה לא... באיזה תקופה זה? עשה לי דבר על יעה... אנחנו קיבלנו שכן, אני קיבלתי מול שלא. כל אחד בדרך שלו, אבל לא... מה למעשה הפתרון האידיאלי שלך? כאילו, אם עכשיו אני עושה אותך ראש ממשלה, מה אתה עושה? אתה בונה פה מדינה ערבית? כאילו, או שאתה מוריד? כאילו, מה אתה רוצה שיהיה פה? אני, אם הייתי, היה לי כוח מה לעשות, הייתי מביא מדינה, אם הייתי מוחק את מהשערים, עושה לי פה, לא נכון. אין מה לעשות, זה מצב קיים, אבל זה יש לי לדעת כל אחד. עכשיו, לא בגלל שאני, בדרך מה שקורה, שונאים אותי יותר מה ששונאים את המסורת שלי, למה? הרי אני לא לוקח ממך כלום. אני משלם מס, אני משלם ביטוח לאומי, אני משלם קופת חולים, אני לא לוקח מהם שקל. אני, כל הידע, יש לי ברוך השם 17 ילדים, כל הידע משלם 11,000 שקל. משלם? מה אתה משלם? בית החולים. מה הוא משלם 11,000? הוא לא מוכן לצאת את המדינה, הוא משלם את ההוצאות. אלא מנוחות. הוא היה ממזרחי. אני לא יודע, הרב של 100 שערים היה ממזרחי. בהתחלה של השכונה, לא ידעתי שהיה רב למאה שערים. לא, זה לא שאתה שם עושה, זה שם עושה. לא, לא, כמו היה קשור לאחור. אבל גם את 100 שערים שהקימו, אז היו חרדים בתוך העיר העתיקה, שטענו שאסור לצאת מהחומות, וזה מרידה באומות, וזה לא נכון, ואסור לעשות את זה. ובסוף מה היה? בסוף הקימו את 100 שערים, אלה שכן יצאו מהחומות. לא, בגלל שלא היה מקום, אז יצאו ל-100 שערים. בהתחלה היו... אני אומר, אבל אלה שהתנגדו להם, הם לכאורה, אתה ממשיך את דרכם. או, מה, הוא קצת רואה את הארץ. אתה תראו את זה. אה, אבל אתה רואה את זה בכסף. היה אז המלחמה, האם לקנות את זה, אז הם קנו בכסף. רוב האנשים טענו, לא צריכים לקנות, אפשר לקנות בלי לקנות. אבל מה שקורה, כשאנחנו לא הולכים לקנות את זה. לשקות את זה הסימן של המדינה, הסימן את ההשפעות של הצבא, כאילו זה המלחמה. יש חלק שלוקחים, לא נסים בכלל לעיר העתיקה או לא לקבר אחר. אז הכות את זה, יש המון שלא הולכים. עכשיו, מה שהיה קורה, הרי כולם היו גרים בעיר העתיקה, היישוב הישן, עכשיו היו הולכים להתפלל בכות. היו חסידי קלים, שהם היו המסורתיים, הם היו הולכים מהכות, הם היו רצים לעיר, להתפלל עם האדמו"ר שלהם פה. הכותל זה שום דבר.
אני יכול להתפלל עם הרב, אבל בסדר. היום, כשאנחנו טוענים שאסור ללכת לכותל, הם מגיעים את האדמו"ר שלהם, והם רצים לכותל כל בוקר. אתה מבין איך זה עובד? מכל לבד אתה רואה שזה לא... לא, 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 אסור, לעשות את זה כ... יוני, נעשה על זה שתי שאלות אחרונות? שתי שאלות אחרונות. הרב יעקב, זה הרב והרב. אתה ממהר. אמרנו להם ככה, מתי יחזור הביתה? זה בסדר, זה בסדר. יש דברים ש... כן, מוזמן להצטרף איתנו. אני שמעתי את הדברים שלך, ומודדת מהם כל הזמן אווירה של פלגנות ופלגנות ופלגנות, האם תורת ישראל לא מדברת דווקא על אהבה ועל אחדות ועל לקבל את האחר, לקבל את מי שהוא לא בדיוק כמוך? פה, אני מקבל את כולם. אתם לא מקבלים אותי, אני מקבל את כולם. לא, אני שמעתי שבפירוש אותי שם שונאים יותר מאשר. את המשפט הזה שמעתי כרגע. ארון. כל הקטע של שנאה. כל תורת ישראל מלך על אהבה. אתה יודע, אהב את השם שלוקח ולאהוב. אבל הוא צורך ששונאים אותו, לא הוא שונא. תשמעו הוא שונא. הוא אומר שהוא לא שונא. אני רק רוצה להוסיף. רק רוצה להוסיף מילה. יש פה עניין של לשון הרע. רגע, אני רוצה להוסיף לשאלה שלה. לשון הרע שאתה מדבר כל כך הרבה על אנשים אחרים. איפה שמעתי שאני מדבר? רגע, דיברת על כל כך הרבה. לא, זה לא לשון הרע. אדם עושה, שבאדם עושה עבירה, צריכים פה, אז אני שואל לך, תגידי, מה זה שנאת חינם? אתה יודע מה זה? לא חווה ירושלים, אלא שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? מי יודע מה זה שנאת חינם? הרש"י אומר, לא מצאת בו עבירה שמותר לך לשונאו. אבל אם הבן אדם עושה עבירות, ועושה את זה בפרהסיה, ולא רק ציבור, מייצג אותי, פה הבעיה. הוא עושה את העבירות. עכשיו, להוכיח אותו אני לא יכול, בגלל שממני לא מקבל, אבל אני מדבר נגדו, וזה כתוב בתהילים, משנאיך השם ישנא. אותו צריכים לשנוא. אותך אני לא צריך לשנוא, למה אתה לא נראה כמוני. אף אחד לא יחשוב שאתה נראה כמוני. אבל לא, הוא דולך, כוח הלפה כמו שלי, הוא עוד אומר שהוא מייצג את היישוב הישראלי, הוא מייצג את היהדות, ובתכלס הוא בכלל לא יהודי, לפי מה שהוא קיבל. הם פשוט, כל כמה שנים הם עוזבים חלק מהזה. הם נכנסו לממשלה, הם חתמו במגילת העצמאות, שתקו. פתאום כשבגין אמר בעזרת השם, אמרו, מותר להיכנס לקואליציה. אחרי זה אמרו, אסור להיכנס לקואליציה של שמאל, בסוף כן נכנסו. עד לפני שנתיים עשו להם שר, עכשיו מותר להם גם שר. בעצם הם מקשיבים את עצמם, הם לא שומעים לרבנים שלהם. זה שום דבר, מה אתם מדברים לשון הרע? מה תעשה אם משיח יבוא עם ספודיק? אז אני אשמח, לפחות אני יודע שהרב קוק היה צודק. אני אומר ככה, זה טעות. אני אומר, הדרך שלי זה הדרך האמיתי. אבל לא אומר שאני אומר, אתם תהיו בגן עדן, אני בגיהנום. זה שתי דברים, אז לא אומר שאני לא, הדרך שלי לא נכונה. אבא שלך לימד לך שתי דברים, עשית את שתי. אבא שלי לימד לי עשר דברים, עשיתי שתיים, מי יותר חשוב? אז כל אחד, מה שהוא למד, איך שהוא גדל. בחיים חרדי לא יהיה חילוני וחילוני לא יהיה חרדי, אין מצב. זה לא... שתי שאלות. אחד, אם אתה כל כך דבק באמת שלך, איך אתה כבחור חרדי, למה אתה בעצם עומד פה? אתה עומד פה מול קבוצה של... אתה יושב בגשם מטורף. אז אני אבקש ממך להתגייס לצה"ל, אתה לא תתגייס, נכון? בגלל שאסור. תגיד לי דברים אסורים לעשות, אני לא אעשה. אוקיי. לא, מול... יש לי לדגן בפנצ'ר, אני אעשה לבית. לא היה, תביאי את המספר, אני אקרא לך. לא, אני בצינות, כל מה... זה דבר אחד, דבר שני... אני מציע לכל אחד, אין לי שום... אני הייתי חבר מהמאה כדי 7 שנים, אני עמדתי לפה בטעות בגלל שעשיתי כל מיני דברים. לדוגמה, אין לי סובלים מחנייה, היו חונים, ורכבים לא יכולים לעבור. העירייה לא עשה שום דבר, יום אחד קניתי צבע, התחלתי לצבוע אדום לבן. אבל זה לא עבד. אני חשבתי שזה כל אבן. אבל אבנים לא, יש אבן קטנה, זה אבנים הישנות. לא יודע, עזרתי אחד שעושה לעירייה. אני באמצע, שאלתי גם אותו רוצה לעשות לי פה אדום לבן. הוא אומר לי, תשמע, אבל אין פה מדרכה. אמרתי לו שראיתי בעיה של 1,000 שקל. אמרתי לו, בסדר.
אז מחר לא יחנו פה, אומרים, תשמע, יש, אם אתה רוצה עוד מעט שקם, זה לך שלט, אין לך נשק. עזה לי. מחר בבוקר עמדתי שם ב-6 בבוקר, קוראים שרצה לחנות, אמרתי לו, שהעירייה מחלקת דוחות. מה פתאום? אמרתי לו, יש שלט. עבר מאז חצי שנה, אחרי זה שעבר חצי שנה, פתאום העירייה עשתה שם באותו מקום מדרכה. אבל מה שלא עושים לבד לא קורה. רגע, עוד שאלה. מצביעה בלזמן. יש לה עוד שאלה. הבטיחו לי שתי שאלות. השאלה האחרונה. דקטור. קודם כל רציתי להגיד תודה רבה רבה שאתה הסכמת לבוא ולדבר מולנו, ואם אנחנו מוגדרים כחילונים מסורתיים או בני המחל ולא קשר להגדרה, אז אני מאוד מעריכה את זה. דבר שני, אני רציתי להבין מאוד את הגישה של הקבוצה ממנה אתה מגיע ואותה לכאורה אתה מייצג כשאתה עומד מולנו, אם אמור להיות חוסר קשר לחלוטין למדינה, כיצד מתבצע השימוש בבתי חולים כמו שערי צדק והדסה, שפר הגדרה במיוחד בהדסה, ו... שלם. הוא שם על הלידה. בפרטי. 11,000 שקל. כל הלידות שלי היה פה בביקור חולים. יש פה שאתה טוב סנט ג'וזף, ליד הרכבת הקלה. לא, שמעתי. שר אדום. שר אדום של החברה, של מפורקאוטה, להשתמש בכלל עקרונית בכל מוסד שמאפשר רשויות ומאפשר שירותים חברתיים למיניהם. בין אם זה משטרה, בין אם זה קופות חולים, ללא קשר לילדים. בין אם זה אוטובוסים. אה, לא, אוטובוסים לא נוסעים. לא נוסעים אוטובוסים. רק מוניות. לא, אני לא רוצה, האוטובוסים נוסעים בשבת, גם המדינה מהם מספסד את זה. אני לא קונה לחם, רק לחם פרוס, בגלל שזה אין סבסוד. אני לא לוקח מהם שום סבסודיה. אני משלם להם עוד הרבה יותר. אני משלם. עכשיו, בשבת יש לי גנרטור פרטי, עולה לי יותר זול ממה שאני משלם להם. לא, זה המציאות. זה המציאות. טוב, חברים. אני רוצה להגיד לכם, אני חושב נקודה מאוד מאוד בסיסית, מאוד שורשית. כמו שאמרתי מקודם, אפשר לטוב הזה, דוקטור רנקי, באמת, אבל נקודה שהיא לא מחוקקת לציבור, ננסה לבאר אותה ככה בכמה מילים. המושג נקרא שלושת השבועות. שלושת השבועות, לא שבועות, שבועות. שבעצם למעשה הם יותר משלושה שבועות, אבל לצורך העניין, הן העיקריות, שיותר, בגמרא, מוזכרות שישה. עכשיו, סליחה, אתם צודקים? וככה, השבועות אומרות ככה. לעם ישראל יש איסור למרוד בגויים, יש איסור לעלות בחומה, ויש איסור לקרב את הקץ. מה זה אומר? נסביר. בגדול, עם ישראל מרד פעם אחת, נחרב המקדש, אומרת הגדול. עם ישראל מרד פעם שנייה, מרד בכוכבה, ממש כמו שואה. המצב כאן ביהודה, מצב נורא. יהודים נהרגו, ארץ ישראל התרוקנה, ארץ יהודה התרוקנה. שם הארץ שונה מארץ ישראל לפלסטינה, ירושלים הפכה לאיליה קפיטולית. וחז"ל תקנו את השבועות האלה בשביל באיזשהו מקום לשמור על המקום. אמרו, בואו נשמור, אתם עוד מרד אחד ועבדנו. זהו, ואנחנו... והם תקנו את השבועות האלה, באמת לא ללמוד יותר בגויים, לא לעלות בחומה, כלומר לא לעלות בצורה מאורגנת לארץ ישראל,
ולא לקרב את הקץ. לקרב את הקץ זה יכול להיות ככה מטקס קבלי עד... יש כמה אפשרויות אולי לעשות את זה. ובמשך, באמת, הרבה הרבה שנים, עם ישראל שמר על השבועות האלה, הגיע פוגרום, הורידו את הראש, וככה בכל מקרה, בכל מקרה שהיה איזה מקום להתמודד, אמרו, לא מורדים הגרועים, נוריד את הראש, הגל יעבור. אז כל מיני פוגרומים, ובאמת פרעות, אפילו אולי השואה, איזשהו מקום, אנשים ככה חרדים, אלה שהם קיבלו את זה, פשוט הורידו את הראש. והחרדים, יותר נכון, העדה החרדית, ובעיקר האדמו"ר מסאטמר, יואל טייטלבוים, שהוציא ספר ככה מאוד משמעותי, שרובו מדבר על שלושת השבועות האלה, וכמה צריך לשמור עליהם, וכמה הם לא בטלו מהעולם, ונקרא את זה כך, שרוב העדה החרדית ונטורי קרתא בפרט, לא התגייסו לצבא, כי באמת המעבר שלושת השבועות. אין ספק שהצבא היום, יש לו מסגרת דתית, אדם שיש את הנחל חרדי, ויש כל מיני מסגרות לך... לחרדים. לחרדים, כן, לא דתי הכוונה, מסגרות חרדיות. סליחה, נכון, נכון. מסגרות חרדיות. הבן של, שמעתי רעיון עם משה זהבי. משה זהב, כן, סליחה, שהוא אמר שהבן שלו סיים מסכתות בצבא יותר משהו היה מסיים בישיבות. הוא שמה, באמת. מסגרות חרדיות. כן, כן, יש שם ערים, אני את הגולני בבית, זה פרסים. נהיה, כן. בכל מקרה, אם עדיין ככה מקבלים את השבועות, ואומרים, השבועות האלה, באמת אנחנו שעולים לארץ ישראל, זה נעלות בחומה, זה אסור. להתגייס לצבא, זה למרות בגויים. אנחנו מעצבנים את הגויים, זה שאנחנו נמצאים כאן בארץ ישראל. לקרב את הקץ, חלקם אולי לא יעלו להר הבית, או כל מיני, כל אחד לקרב את הקץ, זה דבר... קצת יותר חמור. מאידך, זה כבר התחיל מלפני הרב קוק, אבל הרב קוק אחד נתן איזה... הגיע לארץ, ככה בהרבה מאמרים מדבר, במאמר הדור, בזרומים בשמיטה, הוא מדבר על כך שבאמת הקץ המגולה הגיע, והוא רואה את ארץ ישראל שנותנת את פרייה בשפע, הוא אומר באמת אין קץ מגולה מזה, ארץ ישראל פורחת, ובאמת השבועות האלה לא רלוונטיות. מה גם שעל מדרש קשה להסתמך מבחינה הלכתית, וגם אחד מגדולי המקובלים, שאר הכוונות, התלמיד של הארי הקדוש, אמר, הוא אמר שהשבועות האלה מוגדלות. למה? כי זה כבר סיבות ככה נשגבות. ואין עניין, השבועות האלה בין נגנעו מן העולם, איש מצווה די להתגייס לצבא, זה לא ללמוד בגויים, לעלות לארץ ישראל. הרב קוק אמר עוד כמה דברים מעניינים. הצהרת בלפור היא אחת ככה מהסימנים שהגויים התירו לנו לבוא ולהתיישב כאן בארץ. החלטת האו"ם, גם האומות המאוחדות נתנו לנו אישור להתיישב כאן בארץ. אין כאילו, המהלך כאן הוא חלק מאיזו תוכנית אלוקית גדולה, ואנחנו חלק ממנה. מה שכן, גם רואים בשדר את ישראל, נותנת את פרייה לשפע. שוב, ארץ ישראל, אני לומד היסטוריה, מעולם ארץ ישראל לא פרחה כך. וגם מעולם ירושלים לא הייתה גדולה כל כך. באמת, אנחנו נמצאים באמת תקופה ש... רק לפתוח את העיניים. ומי ידעך, באמת, החבר'ה כאן של יואיל, שאומרים, לא, מה פתאום, אנחנו עדיין באמת צריכים לעקוב אחרי השבועות האלה, וזה הסיבה, וזה ככה הסיבות המשמעותיות ביותר. העדה החרדית, כן, עוד סיבות למה לא להתקרב למדינה, וגם יגידו על באמת החילול שבת, ויגידו על תנועה ציונית, אבל החבר'ה של יואל איש, הם אומרים, השבועות האלה, קדמים אותם ככה בכל הכוח. כמו שאמרנו, בתוך הפלג של יואל איש, יש קבוצות שנפרדו, יש את פועל לשרה בתורה בהירה, ואני אקריא לכם ככה את הפשקבים מעניין, של... זה בתוך נטורי קרתא, פשקביל מרתק, והפשקביל אומר כך, זה קרוב 60 שנה מעל השתלטות הציונות על היישוב בארץ הקודש, בהקמת המדינה הציונית הטמעה, אשר בקיבוץ גמור נושא את שמו, את שם ישראל. ואז הוא אומר כך, כמה יכאב הלב בראותם, כי לאחרונה קמו כמה יחידים אשר לקחו לעצמם בזיוף את השם נטורי קרתא,
זה ויכוח בין הקבוצות, ועושים מעשה טירוף להתחבר ולעמוד לימין שונא ישראל, אשר כל רצונם אינה אלא לבצע טבח והשמדה רחמנא ליצלן. כלומר, בתור אינטורי קארטה, יש גם חבר'ה שאומרים, טוב, אנחנו נגד המדינה, אולי כמו לא יליש, אבל אנחנו לא ניפגש עם שונא ישראל. אז גם כאן יש לך איזה שתי קבוצות, ובכל מקרה הם נפרדים כבר מהעדה החרדית. כאילו, יש את העדה החרדית שהיא מאוד מוכרת, אנחנו עוד רגע נראה את המרכז שלה, ואנחנו נדבר עליה כמה מילים, ויש את נטורי קארטה שהם לקחו צעד אחד ככה, קדימה, לקראת פילוג. אז, עכשיו יויש הוא אדם נחמד ומאוד חביב, גם הוא עשה את זה בפתיחות הדעת, אבל כן, האידיאולוגיה מאוד מאוד קיצונית, שאני שאלתי אותו, ואהבת הערכה כמוך, נתן לי איזה תירוץ, הוא ככה, זה משהו. מבחינתם, לא נשאר. כל הערכים שאני חונכתי, אחדות ישראל, אהבת ישראל, ארץ ישראל, עבורם זה פחות רלוונטי כרגע. טוב. הוא התחתן באופן מעניין עם האלה שהתנגדו, יש לו סיפור מאוד מעניין. הוא הבין מול הבית של הראש ישיבה שם שהם היו נגדו, והוא ראה את הבית שלו. עם אשתו, אני יכול להגיד לך, יותר קיצונית ממנו. היא אמרה, כאילו, היא קראה לנו, כאילו, לנו, לציבור הדתי-לאומי שחשבתי שם בבית, אתם הבריונים, כאילו, אתם בריונים. אתם, בגללכם יחריבו את הזמנות המקדש, בגללכם יחריבו את המדינה. ממש ככה, נתנה לי... על איזה סיפור? למה בגלל כי... בזמנו, אותם קיצוניים גרמו להחרבת המקדש בגלל שהם לא חיתפו אולי עם הרומאים, אולי לא מצאו איזה פשרה עם הרומאים, חשפו את המחסנים, סיפור גדול, במרד הגדול. גם תופעה מרד. אנחנו כיום מבחינתם מורדים בגויים, אנחנו היום... כי הציבור החילוני עבורה נראה כמו תינוקות שנשבו והם לא יודעים כלום. אתם הציבור הדתי, אתם יהודים ואתם ככה... ספק בעולם, מה שאתה אפילו. וככה היא מאוד... חתם הציבור החילוני ככה יותר נעים. בשביל לקיים קהילה שלמה, זה לחייב מקורות מזון. זה לחייב דברים שמגיעים מבחוץ, הם לא מגדלים תוכחיות בתוך הבתים. הם לא מגדלים פה, אין להם אדמה כזאת. חיים, יש לו 17 ילדים, חיים בחדר וחצי. מאיפה האוכל מגיע לקהילה? לקהילה, כל אחד עם האוכל פשוט, אני אקרא את זה ככה. לפעמים זה נראה, אתה יודע, א', גם יש את הגמחים וכולי, אבל לפעמים זה מצחיק. אני קונה נעליים, נעליים כאלה יכולות לחכה אולי שבוע של מזון לילדים, כי באמת העניין של המותגים לא נחשב. הם חיים בפשטות, תראי את הבית שלהם, חדר וחצי, מלא ילדים מתרוצצים שם. הוא אמר שהוא עובד, הוא עובד קשה, הבן אדם, הוא יוצא בשמונה, אין מה להגיד, הוא חרוץ, משמונה בבוקר עד שבע בערב, הוא עובד בקטרינג כטבח. אין לו משחטה, תראו, אני אגיד לכם ככה, הייתה לו משחטה פיראטית. הוא היה בכלא, נכון? הוא היה בכלא וחננו אותו, אז הנשיא חנן אותו, הייתה לו משחטה. פשוט בלי אישורים, כאן במאה שערים, שאני אגיד לכם יותר מעניין, הוא צמחוני. כן, הוא אומר שהוא לא סומך על השחיתה, אני לא יודע מה, הסיפור הוא צמחוני, אבל הייתה לו משחטה במאה שערים, שהוא שחט, הוא שמח. הוא לא הסכים, הוא לא הסכים לקבל את האישור של משרד הבריאות. כן, הוא לא הסכים, זה הייתה משחטה פיראטית, נכנס לו לכלא, ונשיא המדינה חנן אותו, אין איזה, הוא ישב בכלא כמה זמן. סיפור, מה נגד החרותים? הסיפור של מאיפה מגיע הכסף לקהילות כאלה הוא מאוד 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 משמעותי, כי פה קבור הכלב, כמה... העדה החרדית, אנחנו לא יודע כאן לדבר על זה, העדה החרדית היא עשירה מאוד. ולמה? כי כולנו מכירים את בד"ץ, העדה החרדית, הכשרות. הכשרות היא כשרות חזקה, והיא המנוע הצמיחה של העדה החרדית. לא שלהם, אבל העדה החרדית היא קטנה, אבל עשירה. כי כולנו בעצם רוכשים. מה אתה יכול להגיד על כספים שמגיעים מחו"ל לחבר'ה האלה? יש להם חבר'ה שנמצאים מחוץ לארץ. כן, אבל הם קהילה מאוד קטנה. יש להם קהילה במונסי, יש להם קהילה במנצ'סטר, וזהו, זו קהילה מאוד קטנה. אתה רואה כרגע, זו קהילה מאוד מאוד קטנה.
לא רק החברה האלו, לכל המערכות החרדיות יש המון דברים סודיים שמתרחשים. זה בוודאי, זה שיש, אני לא יודע, אבל זה... אף אחד לא יודע כלום. לכל אחד יש דירה, אבל לא לגעות. כן, כן, אני לא... איך אין בעיה רק לשתף פעולה עם כל אחד שהוא לא מעט מתבצע בכסף, זה עניין פרגמטי, אין לו כאן איזה עניין אידיאולוגי, הוא בא כאן, קיבל כסף. למה? כי זה הסוג של הפרנסה שלו. כן, אבל זה לא השאלה שלי, כי בעצם אתה אומר שהם משלמים להדסה כדי ללדת ילדים, הם משלמים בשביל הירוקות, הוא קנה את הבהמות בשביל המשחטה שלו. זה אומר שבעצם ברגע שהוא מוציא כסף מתוך הכיס שלו ומביא את זה לשייץ כמונו, אז בעצם אין פה, אין מבחינתו פה בעייתיות שבעצם הוא מקיים את המדינה הציונית שמורדת בשלושת השבוע, בעצם העובדה שהוא נותן כסף למישהו אחר, עבור... הוא לא נותן כסף למדינה, אבל... אני אגיד לך ככה, הקונפליקטים הגדולים, זה היה נסיעה בעגל, תנובה, כן, רק שאומר, לחם, נדור, אני אראה לכם גנרטור. בטח, הוא דיבר על זה בעצם. הוא עושה, הוא יותר מזה, שאני שאלתי אותו, למה אתה לא עובר לאמריקה? הוא אומר, הייתי עובר, אסור לצאת דרך הכל. זה לא מפוקח. בעיה, אם הייתי גר בחו"ל ונולדתי בחו"ל, בסדר, אני תקוע בארץ הכל. זה שגם שילון רופא, זה היה מסורתי. כאן בצד ימין למעלה יש כאן בניין ככה גדול ומרשים, וזהו בניין ההסתדרות. היום, פעם היו כאן חוגים, יש כאן מגרש כדורסל, היום יש כאן מכללה חרדית. מאוד טראפי, המקצועות שהם מביאים כאן הם מאוד מאוד טראפי. עד מחשבים, זה חשבון, טראפי. אנחנו עכשיו נקצת רחוב שטראוס, אבל זה דיוון כי זה דו סיטרי. תאמר לי, מה פיאט הויזמן קיימת לו? אני לא יודע. לא מכיר, אבל אני מסתובב כאן הרבה, אז באמת עושה. עבדתי בה פשוט. כן? 40 שנה. גם יויליש וגם המסגן שם ב... וגם האוגיות. והאוגיות, כן, ושם במנהל הקהילתי. אמרנו פסיליטיז עד הסוף, לא איזה מקום מסודר לקבל. טוב, אנחנו עומדים כאן ולידינו, מאחורינו בעצם, בנייני זוטניק. בנייני זוטניק זה המרכז או החמ"ל של העדה החרדית. אמרנו שהעדה החרדית היא באמת חלק קטן מהעולם החרדי, אבל זה המרכז שלהם, כאן זה החמ"ל. אז מה יש פה? אז יש כאן את הבית דין צדק, יש כאן ישיבה, ויש כאן אולם שמחות, וכל המוסדות.
אבל שיא השיאים כאן זה המקווה. המקווה שזופניק יצא שמו למרחוב. אומרים שהכל, הכל נקבע שם. עד כדי כך שיש בדיחה שבמקווה שזופניק יודעים הדברים לפני שהם קוראים. כי שמה... אנשים עוד שואלים לאן להגיע. אה. הנה רגע, היא תסביר, הנה שלא תמישה. אני דיברתי עם אחד, יודעת את זה. אז דיברתי עם אחד, דיברתי עם אחד שלא יודעת. תן לו שיסביר, הזכותה שלא יודעת. נתתי לו את הטלפון. אין מרחוב שלך, אבל לא יודעת. איבדנו את הטלפון. אני הולך לא להמשיך לשכם כל הזמן. מי מחובר? לרדת, לא נכון? רק רגע, יש כאן מישהו שלא מצא? טוב, רגע, אז... חזי, אולי שמישהו רגע ילך שם לרחוב שטראוס ויפנה אותו. תן. מפניק זה התורם. התורם. זה בחור תורם, הוא נתן את הכסף. בכל מקרה, המקווה של זופניק זה שם דבר, עד כדי כך זה הומה, מגיעים מכאן מכל הארץ, כי כל הפגנה, כל בלגן, הכל ככה נסגר שם. עכשיו אני אספר לכם שא' יש כאן שוק ארבעת המינים ענק, בדיוק לפני כמה ימים. ענק, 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 וזה גברים בלבד. זה המקום היחיד שיש הפרדה בין גברים ונשים ברחובות, ככה שזה מוכר. אז גברים למעלה ונשים עושות מעקף. אני כן אספר לכם שכאן, הישיבה כאן מאחורינו, היא גם ישיבת מקובלים של הרב הלל, שהוא לא כך מוכר, אבל הוא אחד מהגדולים. נכון, הרב בצרי באמת ככה יותר מוכר. הרב כאן, יש לו כאן רב הלל, יש לו כאן באמת מוציא הרבה ספרי קבלה מאוד מורכבים, מאוד נחשב בתוך מי שמתעסק בעולם הזה. ואני אספר לכם ככה אנקדוטה, שנעבור לא הבניין הראשון, לא הבניין היפה הזה, לא הבניין הראשון השני, הבניין השלישי, רחוב לוי יצחק מברדיצ'ב 5, שם סבתי עליה שלום התגוררה, וכל יום שישי הרב לוינגר, זכר צדיק לברכה, היה מגיע למקווה של זופניק, והיה מגיע חמוש. אז הוא היה משאיר אצלה את האקדח, בתור ילד קטן הייתי מגיע, הרב לוינגר תמיד היה מגיע, משאיר אצלה את האקדח, והיה הולך לטבול והיה חוזר. ככה עברתי את הילדות. מה שהיה נחמד, שבאמת הבית שלה היה באמת פתוח, שזה גם היה הרב לוינגר מצד אחד, וגם אנשים פשוטים, תמיד הבית היה פתוח, היה מנקה רחובות, כולם היו שם ככה... איפה המקווה? מרגישים בנוח. המקווה כאן, ממש בבניין הזה, כאן זה הצד של האוריים שמחות, כאן זה הצד של התמות תורה, מהצד השני. מקווה גברים, מקווה נשים, זה ככה קומפלקס ענק. תקשיבו, זה מקווה ענק, הוא גדול מאוד, זה שם מקום להרבה אנשים. טוב, אז אנחנו נמשיך ללכת, ניקח שמאלה וניכנס ממש ללב האזור שבו נטורי קארטה גרים וחבר מהעדה החרדית גרים, בתי ורשה. אני אראה לכם איפה הגנרטור, שם גנרטור שמפעילים אותו בשבת. לא נוכל לעמוד שם, להתקהל, פשוט נעבור וממש נצלול לתוך רחוב מאה שערים. אז בתי ורשה ומאה שערים. תגיד יותר לאט, לא יצרו. שכונה בבתי ורשה. הרם את הלכה הביא את הכסף של לבנות השכונה. השכונה נבנתה ב-1880. אתה כאן מאפייה באזור, לא? יש גם מאפייה. אנחנו עכשיו ממש נושקים למאה שערים. זוהי בתי ורשה, שאין הבדל בעצם בתי ורשה למאה שערים. בסעודת קוראים. That was from the Taiwan. The one?
חברים, אז המבנה הקטן כאן, זה הגנרטור. אפשר גם לראות את הכתובת גרפיטי, אבל זה הגנרטור. מפעילים אותו בשבת. מבחינתם, חברת חשמל מחללת שבת, למרות שיש היתרים וכולי. מבחינתם, כל יום שבת. תקשיבו, אני אגיד לכם ככה, זה עושה המון רעש, ובעיקר זיהום אוויר. אבל כל שבת יש כאן ערובה, ועובד. זה גנרטור תכונתי, מה שנקרא. Oh, look how it's like, there's like, there's so many additional layers. בנים ובנות ביחד, כתוב באור יום החדש הקודש שלא כתוב. צריך לחפד, אבל כן, אבל צריך לבוא בצנוע, צריך לבוא בנעים. יש לנו איזה מקום מסוים, שאתה אומר, אבל אני לא אדבר לא מתחת לחלון, ככה עוברים פה, אני לא אדבר. זה רחוב הראשון? זה רחוב מהשארים. זה השארים. טוב, חברים, אנחנו עכשיו יוצאים בטבע עכשיו. עם בתי ורשה וחופשית מהשארים. חברים, אנחנו חוצים את רחוב מהשארים ועובדים כמה מדרגות. שערים. אנחנו למעשה בשכונת בית ישראל, ואנחנו עוד רגע נחזור למאה שערים. אני כן יכול להגיד לכם שזו הגינה, זו הגינה כמעט היחידה במאה שערים. יש עוד גינה אחת ברחוב שטראוס, שאתמול הייתה שם הפגנה, כי העירייה שיפצה אותה, וככה הם לא אהבו את זה שהעירייה משפצת כאן את הדברים. עד לפני חצי שנה גם זה היה כאן חול. ובנו כאן גם משחקים. אז מאה שערים היא השכונה החמישית מחוץ לחומות. גם, היא נקראת כך, גם כי מאה חברים היו באגודה, וגם מהפסוק בפרשת תולדות, ויזה יצחק בשנה ההיא ובשנה ההיא מאה שערים ויברכהו השם. אז גם ככה ביטוי לשפע וגם כי היו מאה חברים בתוך האגודה. בהתחלה, אחד מהמייסדים היה יואל משה סלמון. האדריכל היה שוויצרי, נורא ידוע, אדריכל העיר, אחד מהגדולים, קונרד שיק, שדרך אגב, הוא היה אחד מהבודדים שחפר בהר הבית ברשות, וכנראה מצא שם אוצרות, וחלקם או רובם עבדו, רוב הכתבים שלו עבדו במלחמת העולם השנייה, בגרמניה, אז כדאי לדעת. זוהי שכונת מאה שערים, זוהי שכונת בית ישראל, הכביש מפריד, גם היום שכונה חרדית לגמרי.
בבית ישראל הייתה כאן סיפורים קשים בהתחלה, הייתה כאן איזו בריכה מלאה קדחת, אבל לאט לאט התגברו ובאמת השכונה נבנתה. בתוך בית ישראל הייתה מובלעה תימנית, מעניין, ואנחנו נמצאים בתוך המובלעה התימנית, היא נקראת נחלת צבי, שכונה קטנה, זה חצר, כאן, האזור הזה היה של תימנים. למה נחלת צבי? כי הברון הירש תרם את הכסף, והירש גרמני, צבי, בגרמני, ולכן האזור הזה נקרא נחלת צבי. אז הייתה כאן איזו מובלעה תימנית, אבל חוץ מזה ממש מוחלט, רוב מוחלט זה האשכנזים. אנחנו, תראו, יש כאן כמה מוסדות, יש כאן מאפיית נחמה, ויש כאן את מאפיית לנר, שפחות בימי חמישי בערב בלבד, ישיבת מירה ענקית, אחת מהישיבות הגדולות בעולם. כן, 6,000 תלמידים, זה ככה באמת מרשים. יש כאן שטיבלך מאוד פעיל של בית ישראל, ויש אומרים שבית ישראל כבר יותר כביכול קיצוני במאה שערים. יש כאן אזורים שהם ככה נהיו קצת יותר קיצוניים. יואל איש חי בתוך מאה שערים, אבל שם בתוך מה שאנחנו מכנים הקסבה, יש בעיה באמת להיכנס. שם אנחנו יודעים שאם אנחנו רוצים להכניס קבוצה, זה בעיה. לא משנה איזה קבוצה, לא משנה מי בא, לכן אנחנו לא נכנסים משם, ככה אנחנו יודעים. אז אנחנו נמצאים במאה שערים, אבל יש שם איזה רחוב קטן שנקרא הקסבה. שם נמצא בית הכנסת אוהל רחל וכולי, שם ממש ככה הם קיצוניים מאוד. עכשיו, מה שכן רציתי להגיד לכם ולספר לכם על עניין רלוונטי. יש היום את ההפגנות, תמוך חסמו כבישים וכולי. באמת, הם לא קשורים לתורי קרתא, הם לא כל כך גם קשורים לעדה החרדית. פלג שנקרא הפלג הירושלמי, שהוא ככה התפלג מדגל התורה, פלג הירושלמי, שנקרא גם בני תורה, ברשות הרב אוירבך. ובעצם בסיס העניין זה סוג של פרגמטיות. החבר'ה מדגל התורה נגיד ילכו ללשכת הגיוס ויחתמו תורתם ואמונתם ואיכשהו ישתחררו. הפלג הירושלמי גם לא יטרח ללכת ללשכת הגיוס, אין לו שום עניין, ולאט לאט אין ספק שהוא גם מתקרב לעדה החרדית באיזשהו, בכמה אופנים. בכל מקרה הוציאו עיתון שונה, נקרא עיתון הפלס, כנגד העיתון הקודם, יתם נאמן. יש שם ככה סיסו בסימפו. אני כן יכול להגיד שזה פוליטיקה חרדית פנימית בתוך העולם הליטאי, שגם לא קשור בכלל לעולם החסידי. אז ככה עברנו עם כל כך הרבה זרמים, אז יש בתוך החסידים, ויש ליטאים, ויש מדורי קרתא, ויש חרדים, ויש את העדה החרדית, ואז יש את הפלג הירושלמי ופלגים אחרים. קצת מורכב הסיפור. לעתים זה נראה שאנחנו... לעתים זה נראה שהחרדים ככה זה גוף אחד, וממש לא. וגם אני יכול להגיד, ככה בביטחון מלא, שלעתים ההפגנות באמת, לעתים מאבקי כוח פנימיים שלא כך קשורים, נקרא לזה, לעולם החיצון. אני לא כך צריך להתרגש. אני כן יכול להגיד שהיום דיברנו עם הנציג אולי הכי של העדה הכי קיצונית, בסך הכל נחמד. וזה מאוד מאוד חשוב כן ליצור את הקשרים האישיים האלה, כי בסך הכל אנשים הם אנשים. בסך הכל אנחנו גם שומרים את אותה תורה, אולי עם איזו פרשנות אחרת, אבל שומרים את אותה תורה. בסופו של יום אני יכול לבוא אליו לשולחן שבת, ואולי הוא גם יכול לבוא אליי לשולחן שבת, וזה דבר מעניין. בסוף אנחנו, אני יכול להגיד שהרבה יותר דברים אנחנו יכולים להסכים מאשר דברים שאנחנו לא מסכימים. למרות שבחדשות באמת הדברים נראים נורא מופרדים. אבל צריך תמיד לקחת את החדשות אולי דערבון מוגבל. אז טוב, אנחנו נעשה כאן סיבוב בבית ישראל, ונתחיל לחזור דרך רחוב מאה שערים לכיוון כיכר השבת. זה שכונת גאולה הסורנת. אבל איפה זה בתי ורשה? בתי ורשה, אנחנו עמדנו שם, דיברנו. אני ואת דיברנו ליד הגנרטור. אנחנו חסינו את בתי ורשה, לא יכולנו לעמוד שם. יש מקומות שלא נוכל לעמוד. סליחה? תולדות אהרון זה משהו מוכר או ש... תולדות אהרון זוהי חסידות גדולה, חזקה מאוד, חלק מנטורי קרקו. המרכז שלהם הוא כאן באחד הסמטאות, יש להם מרכז גדול, יש להם את הזברות. בסך הכל חביבים, אני יכול להגיד לך, אחד על אחד הם מאוד חביבים. קיצוניים מבחינת התפיסות שלהם. חסידים, יש כאלה ויש כאלה. כדאי לראות את הטי שלהם. הם לא חסידים. תולדות אהרון? הם לא חסידים.
הם הביאו את התלבושת הזאת בעצם כשהם... התלבושת היא תלבושת ירושלמית מסורתית, אבל החסידות... לא, הם הביאו את זה כשהם גירשו אותם העותמאנים לצפת. זה ודאי, זה ודאי, לא, אבל התולדות הארון עצמה... מהרוב היהודי, הם עברו לצפת, בדיוק. הם לבשו את הבגדים של הספרדים. לא, זה ודאי, זה ודאי, אבל תולדות הארון זה חסידות, יש להם לבוש ירושלמי. כדאי ללכת לראות את הטיש ואת האדמור בימי שישי בערב, מי שככה מזדמן לאיזה... איפה? בישיבה שלהם. כן, שמחת בית השואבה מאוד מפורסמת, אבל בעשר בערב, בערך עשר, עשר וחצי, לראות את הטיש, רואים את האדמור, יושב, אוכל את סעודת השבת, שורד את סעודת השבת, מחלק לחסידים את ה... את החלה, יש לו שם גפילטה פיש, כל מיני דברים, יש לו ככה מרק עם לוקשן נותן לחסידים, והחסידים באקסטאזה. ראית איזשהו סרטון של רב שהוא עומד בשולחן גדול, מוקף בכל החסידים, והוא זורק תפוחים. יכול להיות, אבל זה בטח לא בשבת, אבל יש טיש במלווה מלכה, יש טיש בכל מיני... זורק תפוחים. מזכיר לי, מכירים את ה... שבסוכות זרקו את רוגים על צדוקי בבגדה, אתם מכירים? אה, מחכים פירות בסוכות? יפה. טוב, חברים, יאללה, בואו נמשיך. תזהרו כאן עם כל ה... של תולדות אהרון, ומי שהגברים שביניכם שרוצים לראות עוד איזה פולקלור, תראו, אנחנו בסיור אחד, אני כבר יש כאן את מול תולדות אהרון, יש את הישיבה נקרא בית המדרש הכללי של ברסלב, שזה לא ברסלב אלה שהם ככה רוצים בחוצות, כאן זה ככה ברסלב חרדי מאוד, שחלקם גם אנטי ציונים וכולי, ויש שם את הכיסא הריק, כלומר הכיסא של רבי נחמן בברסלב נמצא שם, עומד שם. חלקים. היה בחלקים וחזר. כן. אז הכיסא עדיין שם, מי שרוצה לראות את הכיסא של רבי נחמן, עומד ומחכה. על הסוכה, מי שרוצה לראות את הקונסטרוקציות של הסוכות. יבוא מימין הרבה. כן. תגידו, אתם מפרקים אותם או שאתם משאירים אותם? לא, זה... קרשים ל... אנחנו רוצים לשים יוטה, שיהיה... שיוטה. לא, לא, זה למעלה, זה לא זה. זה למעלה, חורבן. הלמעלה לא אתה. אחריך. טוב, אנחנו עולים למעלה לרחוב מאה שערים ולוקחים ימינה. תקלו ימינה למעלה. מה לגדר? סואן באופן מיוחד, היום זה שקט יחסי. פה בני ברק. חברים, אנחנו נמצאים ברחוב מאה שערים. יחסית היום שקט. בימי חמישי בערב זה סואן, זה מלא מלא אנשים. לפני חגים, ערב חג, סואן. כאן מצד ימין, בהמשך, יש כאן את רק שכונת הבוחרים כבר, שמה בישיבת אור החיים, שהרב אלבז, בימי השיחות גם ככה כואבת הרבה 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 חבר'ה. תראו, אני כן כדאי לפתוח את העיניים ולראות את הפשקבילים, כמה פשקבילים ככה חמורים,
אני אתן לכם חוקים. יש פה שקבילים שממש מסתמרי שיער. אין לי דברים קשים, אבל צריך לשים לב אם זה חתום או לא חתום. כי יש פה שקבילים שהעדה החרדית חתומה, ואז אתה מבין שזה העדה החרדית. או לדוגמה, ניטורי קארטה. אבל יש פה שקבילים שפשוט לא חתומים, וזה כמו טוקבק. אין בזה בעצם שום משמעות. כל אחד יכול לכתוב מה שהוא רוצה. סיפרתי כאן שביום שישי ראיתי כרזות נוראיות, באמת היה לי קשה לקרוא נגד חיילי צה"ל, אבל לא חתום. טוב, כנראה מישהו הלך לבית פוס, פיס וחילק. אז צריך לשים לב אם זה חתום או לא חתום, כי יש ככה רמות בפשקבילים. אנחנו עוד רגע נגיע לכיכר השבת המפורסמת, נראה שם את הפח המסכן שנשרף לעיתים קרובות, מצד ימין הוא חוטף הרבה. אני כן אגיד לכם שבירושלים יש... לא איש יותר ממרכז עיר אחד, נקרא מער. יש מרכז העיר הכללי, נקרא לזה בכיכר ציון, מרכז העיר הערבי באזור שער שכם, סולטן סולימאן, ומרכז העיר החרדי, שאנחנו עוד רגע ניכנס אליו. לצערי באמת ירושלים היא מאוחדת, אבל יש כאן כמה קבוצות שחיות זו לצד זו, מבלי ככה להתערבב, אני אקרא לזה. אני לא מכיר הרבה אנשים שעורכים פניות בשער שכם. או בסולטן סולימאן, גם שער שכם, שמגיעים לכאן, או פחות, יש כאן מעין הפרדה כזו. וכל מרכז עיר עם המאפיינים שלו. אני כן יכול להגיד לכם, תראו כמה עולה כאן הפופקורן. שקית ענקית, 4 שקלים, ואז אתה יכול ללכת לבית הכנסת, לתת לילדים כל אחד איזה חופן, סגרת את העניינים. בארץ עולה 20 שקל. כן, בדיוק, בקולנוע זה עולה ככה. אני כן אגיד לכם שפעם, הייתי מדריך ילדים, הייתי קונה כאן ביסקוויט באיזה שקל. אבל זה היה ממש עשה כאב בטן. צריך לקנות ביסלי אוסטר, לא יודע, מי כזה. מיפוס עמוס עמוס כאן. וזה יהיה ירוק בבת אחת, אני לא מאמין שנצליח בנגלה אחת. מי שעומד לידי יכול לראות כאן עדיין את השלט מהתקופה הבריטית. רחוב שטראוס של היום. כן. איפה? יעלו לכי ישר? נורים ישר, כן. נורים ישר. נחזה אבל נחכה. פה, בקרמיקה. פה. זה אבן עיר. פה השבט הבריטי. סגור עכשיו, בתוך דירה, בימי חמישי בערב זה פתוח, בליל שישי. יש חיי לילה במאה שערים. אין לכם עוד מקום מומלץ. מי שרוצה... מה ליל שישי? חיי הלילה במאה שערים. איזה מונית יש לך לעבור. אין סגנון דוקטור, אחרי לגאות. לא לעשות טוב בגישור, איך להביא את זה? מה זה ליל שישי? ממש ערב שבת או יום חמישי בלילה? הוא התחיל ביום חמישי. כן, כמו... יוסף, תצטה השנייה זו המגפאה שלי, מי שצריך. אה, באמת? לאנצ'רט אחרי זה, מי שישחוק בה, בוא. אתמול יצאתי פה באחד בלילה. אה, באמת? כן. מתרחשת כאן אחרי שהאוטו יעבור. עוד אחד טוב. כן, יש כאן תנועה ערה. יש כאן תנועה ערה. טוב, אני מקווה שכולם פה. אז ככה, אני אספר לכם על תופעה מעניינת. תראו, בימי חמישי בלילה
אחרי האוטו הזה, אחרי השבל, אנחנו מדברים באימא. טוב, חברים, אז זהו, אנחנו אמרנו שבאימא אנחנו מדברים. אז בימי חמישי בערב, כל החבר'ה שלומדים בישיבות מסיימים את הלימודים, וכמעט ללא יוצא מן הכלל הולכים לאכול צ'ונט, זה מה שנקרא ליל שישי, זה ה... ככה הבילוי השבועי, כן, זה במקום איך לשתות קפה, בירה, לא יודע מה, כל אחד באים לכאן ואוכלים צ'ונט. עכשיו יש כמה כאלה, יש בבית ישראל, אבל כאן יש אחד מיוחד, לא? כאן יש אחד ככה שונה ומיוחד ונקרא צ'ונט עולמי, בעצם זה דירה, זו דירה שבליל שישי הופכת למסעדה. מפנים את הדברים, את הרהיטים, ויש שם סירים ענקיים, ועשרות אברכים יושבים שם ואוכלים צ'ון. זה חוויה נורמלי. אני יודע שלא לחסום שור בדיש. כי אנחנו מגיעים לכאן וככה רק בימי חמישי, יצר לי. אז אם מישהו רוצה ככה יבוא, אני כן יכול להגיד לכם שיש בעיה שם עם נשים, אבל אפשר להוציא, להוריד למטה. ויש שם כמה סירים. יש שם כמה סירים, כל סיר לפי השגחה שונה וגם המחירים שונים. אז תדעו, לא עולה בערך 25, 30 שקלים, 35, אבל יש שם ממש כל סיר עם העניינים שלו, ואת מישהו מחבב ואוהב, הוא מביא לו קישקה. אתה צריך להתחבב אליו, אז לריב איתו, אתם יודעים, לא לריב עם עורך דין, לא לריב עם עורך חשבון. אני ממשיך ללכת ואני אראה לכם על עוד מקום, שהוא גם פתוח כנראה עכשיו, אני לא יודע, זה מסעדה, אבל יש שם צ'ון מדהים. והוא גם חבר שלי שם, קוראים לו אברהם, תגידו יוסף שלח, תקבלו ככה את הקישקה אם אתם תשמעו ארבעים. לא, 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 שם הוא נחמד, הוא מפנק. אז זהו, שם זה גם נשים, שם זה ממש ככה מקום פתוח. אז אנחנו נמשיך. ותגיעו פעם מי שנתמד לו. איך אתה יודע שיש כאן קיבוץ גלויות שמוכרים במקומות כאלה חומוס וטחינה? ואז אתה אומר זהו, כאילו באמת ישראלים. כן, כבר ישראלים. אבל יש כאן צ'ון טעים ויש כאן זה, יש כאן חלה מתוקה, זה מקום ככה ש... מקום מומלץ. ואני אגיד לכם שפעמים יש פגישות שדווקא דתיים לאומיים שיורדים מהשוק, ככה, כן, להרשים את הזה, ופחים אותם לאכול צ'ון. זה פתוח כל השבוע? זה פתוח כל השבוע, אבל ביום חמישי בערב זה הצ'ון. כל השבוע זה פתוח. הבעלים הוא גם חסיד גור, מאוד נחמד. אברהם. טוב. אני תאריך את פה? רגיע, בסדר, נכון. אז אנחנו נמתין עוד רגע לאחרונים. שלחתי לך. מאוד מרגישים.
טוב חברים, א' אני ברוך השם שגם הכל עבר בשלום, באמת היה כאן הרבה תיאומים, הרבה גורמים, עד כדי כך שאתם לא, כל צעד היה מחושב, באמת יש קבוצות שקצת מקבלות יותר אקשן, ואני שמח שהכל ככה הלך. אני מקווה מאוד שנהנתם, ושככה היה מעניין גם לדבר עם יואליש, גם עם לראות קצת סדר עם כל העולם הזה, וגם ככה איזה פתח קטן לתוך התכונה הסבירה. וזה מצחיק באמת כמה זה קרוב, כמה זה קרוב וכמה לעתים אנחנו רחוקים. ואני באמת מקווה שלאט לאט כן חומות יישברו ויתמוטטו ונוכל ככה להתקרב בסופו של יום. אנחנו עם אחד, ואנחנו צריכים תמיד לזכור שאנחנו עם אחד. זהו, אני... לפני שאני אסיים, אני אגיד לכם ככה, אנקדוטה, מי שרוצה, תהיה כאן תפילה ערבית, תפילת ערבית, זה ממש אחרי שאני אסיים. ומי שרוצה, לפני יומיים דרכתי כאן סיור, וראיתי כאן מקום מאוד מרשים שלא מוכר לרוב האנשים. אחרי התפילה, מי שרוצה ככה להרחיב את... להרחיב את האופקים, יש שם את אוסטל אברהמס ומאחוריו יש חנייה, הוא ימינה בחנייה, מצד שמאל יש שם בניין מט ליפול, ישן, זה מלון קמניץ, הרצל בדיוק לפני 99 שנה, באוקטובר, 99 שנה, לא יודע את התאריך העברי, לא בתקופה הזו. הוא ביקר שם ב-1898, אז סליחה, 119, בגלל זה התבלתי, נכון, 119 שנה, הרצל אילן שם את הלילה הראשון שלו בירושלים, שם במלון קמניץ, הוא חלם, וטוב, תראו באמת החלום הכל, אז בכל מקרה תודה רבה לכם, להחזיר את המכשירים לעסקית הקבורה כאן, תפילת ערבית מתקיימת, לכבות אותם קודם, ולכבות וטרנד למודיעין, מי שרוצה, מי שיש כאן טרנד למודיעין, נכון, נכון, אתה חוזר, תודה רבה, שתפת המכשירים, מה? תגיד לי מה אני אעזור לך, אני רוצה לרחוב את זה, לא שתקרתי לרחוב את זה, אני צריך לרחוב את זה, תגיד לי דרך איפה לנסוע, שיהיה לך נוח, אני נוריד אותך, תשבל לצרום, אם אתה נוסע, נוריד אותך בלחון, כן? אם נוח לך, אם לא, אני לוקח אוטובוס. עוד עושים לי חונה בקצה של גאולה. כאילו צריך לרדת מפה למטה.